אוקיי, שמי דוד אריאב. בזמנו קראו לי זייטמן, זה שם המשפחה. נולדתי בתחילת 1948 במחנה עקורים בברלין, בצד האמריקאי, בצד המערבי של ברלין. המשפחה, ההורים שלי, שניהם מפולין, ילידי ורשה. הם ברחו ברגע האחרון, אחרי שפולין נכבשה על ידי הנאצים, הם ברחו כל אחד לחוד, עברו את הגבול לצד הסובייטי, שם הם נפגשו במהלך המלחמה, התחתנו, אחי נולד ברוסיה, בצד הרוסי, ובמשך כל המלחמה הם בעצם ברחו עמוק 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 לתוך רוסיה, מפחד הנאצים שהתקדמו לתוך רוסיה. הם הגיעו די רחוק, עד לאוזבקיסטן אפילו. בעצם הם היו פליטי שואה, חיו כמו כל היהודים שברחו, חיו בעוני גדול וברעב. אחרי 6 שנים, שהמלחמה הסתיימה, הם חזרו למערב, והם בסופו של דבר הגיעו למחנה עקורים, כמו שאמרתי, בברלין. שם אני נולדתי, ובאותה שנה, ב-48, הם עלו ארצה. אחרי קום המדינה. הם עלו ארצה אחרי קום המדינה, כן. ממש אחרי קום המדינה, אחרי שהכל נפתח כבר לעלייה. אבי היה ציוני. מה זה ציוני? הוא היה בית"רי בעצם. הוא הלך לפגישות של תנועת הבית"ר, כבר במחנה עקורים, ובניגוד לאחים שלו ולאחותו ולאחות של אמא שלי, שהם ישבו וחיכו לסרטיפיקטים להגיע לארצות הברית, הוא אמר, לא, אני עולה רק לישראל. והם נשארו שם, והוא עלה עם משפחתו הקטנה לישראל, ודרך מרסיי הגענו המשפחה השתקעה בסופו של דבר ביפו, בבתים של ערבים שהתפנו. זה היה דרום יפו, בעצם בתים ערבים מסכנים ישנים באמצע איזה פרדס זנוח, ושם גרנו עד לתיכון בעצם גרנו שם. ומהתיכון בעצם עברנו לתיכון שלי, אז עברנו לחולון, ושם למדתי בבית ספר קוגל, תנועת נוער, עם כל החברים. למדתי במגמה ריאלית, בכיתה של פחות או יותר חנונים, איך קוראים לזה, וב-65 בעצם סיימנו תיכון, וכמעט כל הכיתה, מכיוון שהיינו כיתה של חנונים ריאלית, כמעט כולם הלכו לעתודה, להמשיך ללמוד. אני גם נרשמתי לעתודה באופן אוטומטי, אבל באיזשהו שלב אמרתי, לא, אני רוצה לעשות צבא נורמלי. אבל מכיוון שכבר הייתי רשום לעתודה, אז התגייסתי ביחד עם העתודאים, שזה היה מחזור ספטמבר 65. בצבא רציתי להגיע בעצם, לא ידעתי לאן אני הולך, לא הגעתי לשריון מתוך בחירה. רציתי להגיע דווקא לצנחנים, זה יותר משך אותי, אבל לא שאלו אותי, והגעתי לשריון. ובשריון הציבו אותי
לטירונות שריון בגדוד 52, חטיבה 14, שאז ישבו בחצור. היה שם בסיס, זה היה גדוד של שרמנים, פלוגה מבצעית ופלוגה לא מבצעית, ועוד פלוגת אמיקסים. והציבו אותי לפלוגת האמיקסים של AMX 13, טנק צרפתי קטן עם 3 אנשי צוות, וזריז, נחמד, היה די טנק טוב נחשב בזמנו, לא לפני המלחמה. ושם עשיתי טירונות שריון עם פלוגת האמיקסים. מיד אחרי טירונות השריון, או צמ"פ מה שנקרא אז, שזה היה בגדוד ובשדה, הלכתי לקורס מפקדי טנקים, שזה גם כן היה קורס מפקדי טנקים בגדוד ובג'וליס, ובסיום הקורס של מפקדי טנקים מיד הוצבתי להדריך בקורס מפקדי טנקים הבא. גם כן היה משהו שנבנה בגדוד ובשדה. ובקורס מפקדי טנקים על MX 13. ובאמצע הקורס ההדרכה אנחנו מגיעים לשנת 67, באמצע הקורס שאני בתור מדריך בקורס, פרצה מלחמת 6 הימים, ונכנסנו כמובן לאותה המתנה ארוכה בנחל לבן, איפשהו שם בנגב, ולקראת המלחמה חילקו את הפלוגה שלנו, פלוגת ה-MX, לשתי מחלקות, לקחו וסיפחו אותנו לגדוד הסיור של אוגדת אריאל שרון. אז בעצם היינו 2 מחלקות MX שמסופחים לגדוד הסיור של אריאל שרון, בציר המרכזי בסיני. נסענו בציר המרכזי, ובתור גדוד הסיור נסענו המון. וזה טנק באמת שנוסע טוב. MX 13 נוסע מהר ונוסע טוב, זה כמו איזשהו פרייבט. אנחנו מגיעים ל-65 קמ"ש אפילו עם הטנק הזה. ונסענו המון במלחמה. גדוד הסיור הלוך וחזור ונסענו. עכשיו מבחינת קרבות, היו לנו כמה התקלויות, אבל מהר מאוד נוכחנו שהטנק הזה עם תותח 75 מילימטר, לא ממש חודר את השריון המצרי. אז היה להם סטלינים והיה T-34, לא ממש חודר את הטנק. וזה גם אנחנו למדנו, המפקדים למדו, אבל פגיעות שלנו, התותח היה מדויק, די טוב. אבל הפגיעות, ברגע שאתה פוגע בטנק, אז הרעש והפחד, אז הצוות המצרי יוצא החוצה ובורח ומשאיר את הטנק איכשהו. להדליק את הטנק לא הצלחנו. אבל אז כך שבעצם קרבות שין בשין של גדוד הסיור, קרבות גדולים לא היה לנו, היו לנו התקלויות פה ושם, אבל נסענו הרבה, וזה היה מין טיול אחד ארוך. בסופו של דבר הגענו עד לרס סודר, על קו המים, ואנחנו היינו סך הכל צעירים, והרגשנו שזה מין טיול ארוך כזה, לא הרגשנו פחד ולא... זה הייתה מלחמת נסיעה ומלחמת כיף במרכאות, למרות שראינו הרוגים וראינו את זה, אבל היינו די צעירים, אז לא נקלט בתור משהו מפחיד ומאיים. אחרי שהסתיימה המלחמה, חזרנו לגדוד, לחצור, סיימנו את קורס המת"קים,
נשארה תקופה קצרה, ואז המג"ד שזה היה ששון, מג"ד נהדר, קורא לי וללשכה שלו ואומר, אני שולח אותך לקורס קצינים. לא, האמת היא שלפני זה לא כל כך חשבתי על זה, ולא... אבל אמרתי, אוקיי, בסדר, אני אלך. לא היו לי איזשהו יומרות צבאיות גדולות ללכת להיות קצין, אבל אמרתי, אוקיי, בסדר, אני הולך. ואז הגעתי לקורס קצינים, עשיתי את החלק הראשון החירי, עוד עשיתי בסירקין, שזה בעצם הייתי בין המחזורים האחרונים, האחרון או לפני האחרון, לפני שעברו לנגב, וההשלמה בג'וליס, ההשלמה כבר כמובן לא הייתי על המיקסים, השלמה הייתה על טנקי שוטים. היה בקקש, היה שוטים והיה פטונים, ואותי שלחו לשוטים, שם למדתי את טנק השוט. זה היה שוט מטור, מנוע בנזין. ומיד אחרי הקורס, כמובן, אחרי שכבר הייתי על שוטים, הסתיים הקורס, אז לא החזירו אותי לחטיבה 14, לחטיבת האם, אלא שלחו אותי להיות קצין צעיר על שוטים לרמת הגולן, לחטיבה 7. חטיבה 7 אז הייתה מנוהלת על ידי גורודיש, הנורא והאיום והנורא, במרכאות כמובן, וזה היה בחורף 68. אני זוכר, הגענו, הלשכה של גורודיש הייתה אז בקונטרה, בעיר קונטרה, באחד הבניינים, ואנחנו מגיעים ללשכה שלו, אני ועוד קצין מקקש, הגענו רק 2 לחטיבה 7, ויושבים מולו, והוא בסמכות, לא ידענו שצריך לפחוד ממנו, כן? לא כל כך ידענו. והוא בקולו הרועם מסתכל עלינו ובוחן אותנו ואומר, תוך כמה זמן אתם חושבים שאנחנו מגיעים חטיבה 7 עד לדמשק? מפה, תוך כמה זמן? אנחנו קצינים צעירים, אנחנו אומרים, תוך יום-יומיים אנחנו יכולים, אתה יכול להגיע לדמשק. ואז הוא רואה עלינו, לא נכון, תוך 4 שעות אנחנו בדמשק. אוקיי? גורודיש אומר, גורודיש יודע, בסדר, לא התווכחנו איתו, וזה פשוט אני זוכר מהפגישה איתו. ואז הוצבתי לגדוד 53, שאז המג"ד היה איציק בן שוהם, ישב ליד קונטרה, שהיום הבסיס של האום, שם היה הבסיס של גדוד 53 באותה תקופה, ומ"פ צעיר באחד הפלוגות של 53. ואז הספקתי לעשות במסגרת הזאת תעסוקות מבצעיות בבקעה, ביריחו, מסופחים לגדוד צנחנים, 202 או 890, אני לא זוכר, מחלקה שלי הייתה מסופחת לגדוד, ואחר כך מחלקה שלי גם הייתה בתעסוקה שנייה, בג'יפטליק נדמה לי, מסופחת גם כן לאחד גדודי צנחנים, והייתה חוויה מיוחדת, היו מרדפים אחרי מחבלים בבקעה, זו הייתה תקופה של מרדפים אחרי המחבלים, ואנחנו נתנו סיוע לצנחנים, והנופים שם מדהימים, אתה יורד למטה לאור ולרור, ועם הטנקים, זה היה חוויה נופית מהממת. ואז לא הספקנו הרבה גם להיות בגדוד, כי היינו בתעסוקות, ואז מוקמת חטיבה 188 מחדש על ידי בריל, מוישה בר כוכבא. הוא מקים את החטיבה מחדש,
ואנחנו הגדוד הראשון, זאת אומרת, נגרענו מחטיבה 7 ועברנו ל-188. חטיבה 7 עוברת דרומה, ואנחנו נשארים ברמת הגולן, והגדוד שלנו עובר לשבת באלקה. והמג"ד הוא בחר. הוא המג"ד שלנו, גם כן גבר נהדר, ובמסגרת הגדוד, והחטיבה כמובן מוקם עוד גדוד 74 במקביל, ומבחינת תעסוקות מבצעיות, אז עברנו, היה לנו איזה שם כמה תעסוקות מבצעיות בעמק בית שאן, עם ירי על מובילי מים וירי על חוליות מחבלים ותעסוקה מעניינת. זה היה בעמק בית שאן, ישבנו שם גם כן בנופים יפים. ימי קרב ברמת הגולן. רגע, לא ברמת הגולן אז. אז עוד לא, זה אני מדבר על 68 ותחילת 69. ולא היו ימי קרב ברמת הגולן באותה תקופה. בעיקר תעסוקות מבצעיות שם, בעמק בית שאן. מכיוון שהלכתי לקורס קצינים קצת מאוחר יותר, הייתי צריך להשלים איזושהי תקופת קבע. ואז השלמתי גם איזו תקופת קבע, והנה אני גם סמ"פ באחת הפלוגות. ובעצם שרתתי שם בתור סמ"פ של אחת הפלוגות, בתעסוקות בבית שאן. ואז איפשהו אמצע 69, יולי, אוגוסט, יולי, נדמה לי, אני משתחרר. לא נתנו לי לחשוב מה לעשות, כי איך שהשתחררנו, מיד שלחו את כל המשוחררים של 188, מי שהשתחרר אז, להקים את גדוד המילואים של 188, גדוד 39. גדוד המילואים של 188, זאת אומרת 188 אלה שני גדודים 53, 74 וגדוד המילואים 39. המחנה שלנו, הימ"ח שלנו היה בפילון באותה תקופה, והאימון הקמה שלנו היה באמת בשלהי 69, איפשהו ביולי, אוגוסט, זה מיד אחרי השחרור הלכנו לאימון הקמה. ורוב החבר'ה הם משוחררי 188, וכל מיני חבר'ה אחרים שהגיעו גם מבית ספר לשריון, משבטה, אבל מהמחזורים שלנו, אני מחזור 65 אמנם, רובם היו מחזורי 66, 67, אלה שהקימו את הגדוד. אז היה אימון הקמה, ואחר כך היה עוד מילואים, עשינו די הרבה מילואים אז בתקופה ההיא, לא הספקנו להיות בבית. במקביל אני מתחיל לחשוב מה אני רוצה לעשות עם עצמי, אז החלטתי, מכיוון שכל החבר'ה שלי שלמדו איתי בתיכון, ידעתי שאני רוצה ללכת ללמוד, כל אלה שלמדו איתי בתיכון, כולם הלכו לטכניון, כולם הלכו ללמוד בטכניון הנדסה. אמרתי, אוקיי, הם הלכו, גם אני הולך ללמוד הנדסה. איזה הנדסה אני רוצה? אמרתי, לא יודע, הנדסת תוכנה לא הייתה כל כך מקובלת אז, אלקטרוניקה זה נראה לי משהו כזה שלא רואים ואי אפשר למשש, אבל אני בא מהטנקים, אז מה אני הולך ללמוד? הנדסת מכונות. בטנקים היינו אנשים טכניים, אז אמרתי, באופן טבעי אני הולך ללמוד הנדסת מכונות. אז נרשמתי, אבל באיזשהו שלב אמרתי, רגע, אבל זה יקר. אני לא בא ממשפחה שיש כסף וזה. אז נכון שקצת, כשהייתי בקבע, אז קצת חסכתי כסף, אבל אני צריך עוד קצת, זה לא מספיק
לממן לי שנת לימודים או שנתיים לימודים. ואז אני הולך כרונולוגית, אבל ואז גם כן לא נתנו לי הרבה זמן לחשוב, והמג"ד או המח"ט אמרו, אתה סמ"ך מ"פ ועוד סמ"ך מ"פ, סלע, חבר שלי, אחר כך אנחנו הרבה ביחד, אתם הולכים לקורס מ"פים שריון. ושלחו אותנו, לא נתנו לנו זמן לחשוב, והלכנו לג'וליס לקורס מ"פים שריון. הייתם במילואים? מילואים, בוודאי. כן, אנחנו ממשיכים את הצבא, אנחנו לא מרגישים שהשתחררנו, אנחנו ממשיכים את הצבא שלנו. בקורס מ"פים שריון, שזה היה נחמד, בקורס מ"פים שריון, באמת היה קורס מאוד נחמד, נדמה לי המפקד היה אברהם ברעם, ושהגענו לקטע לקטע המעשי בשדה, אז הלכנו ועשינו שטף בסיני עם גדוד 52, גדוד המקורי שלי, ששם התחלתי. גדוד 52, גדוד 52 כמובן כבר היה על פטונים, לא היה לא MX-ים ולא שרמנים, ושם עשינו את השטף. למה אני מספר את זה? בסיני, בביר תמדה, שם הכרתי את אשתי. אשתי הייתה סמלת צעד, כמו שקראו לזה אז, בגדוד 52, ובשטף עם הגדוד פגשתי שם את שלומית, אשתי לעתיד. אז מקום יפה, בביר תמדה, בסיני, בחולות, והיא התלוותה אליי בתרגיל. אז אם לא אספר את זה עכשיו, אז יותר מאוחר התחתנו, כמובן אחרי המלחמה, נולדו לנו 3 בנות, אז אני סתם מקדים את המאוחר. ואחרי שחזרתי מקורס מ"פים, כמו שאמרתי, רציתי ללמוד, אבל רציתי גם לחסוך קצת כסף, לא היה לי מספיק כסף, ואז היה לי אופנינג ודרך חבר, והלכתי לעבוד בשב"כ, להיות מאבטח מטוסים. אז בסוף 69 זה היה, ממש בסוף, הכל היה מרוכז לקראת סוף 69, שם, אז התחלתי, ואז מי נסע לחול? בקושי נסעתי לחיפה. אז פתאום תחילת שנת 70, אני מתחיל לטוס לחול באבטחת מטוסים של אל על, שזה היה חוויה, אף אחד לא נסע, ופתאום אתה טס וכו'. זה גם היה משהו סודי, אף אחד לא ידע. יותר מזה, אני אז גרתי פחות או יותר עם ההורים. ההורים שלי לא ידעו מה אני עושה. אסור היה לספר, זה היה סודי. הם רק ידעו שאני לוקח מזוודה ונוסע לחול וחוזר, לא כל כך ידעו מה אני עושה. אז עבדתי, האמת היא שהמשכתי לעבוד באבטחת מטוסים 10 שנים אחר כך, תוך כדי לימודים ותוך כדי, והתחתנתי וגם אפילו התחלתי לעבוד, אז עבדתי, זו הייתה מין יחידת מילואים כזאת, ועבדתי 10 שנים עד איזה 1980 או 1981, אז במקביל. אבל אז זו הייתה חוויה יפה. וגם חסכתי כסף, ואז נרשמתי לטכניון, עברתי מבחנים, התקבלתי, וב-1970 התחלתי ללמוד שם הנדסת מכונות. יחד עם אותו חבר שהיה איתי סלע, שהיה איתי סמ"ך מ"פ בגדוד, ואחר כך הלכנו לקורס מ"פים, אז הוא גם הלך, באותה שנה למדנו. ואני מגיע סיימתי שנה שלישית בטכניון, יש לי עוד שנה, זה 4 שנים, ואנחנו בקיץ כמובן כל הקיצים, הלכתי לעבוד במאבטח מטוסים, כזה היה לחסוך כסף וזה, זו הייתה עבודה, וחסכתי כסף לשנה הבאה, ומקראת יום הכיפורים אני חוזר מטיסה, ערב יום הכיפורים. יש לי עוד שאלה. בבקשה. האם אתה זוכר שעשית הסבה לשעות קל? כן,
כן, כן, כן. לפני המלחמה, נכון, שאלה טובה. לפני המלחמה, ממש לא הרבה לפני המלחמה, היינו בין הראשונים, מכיוון שהיינו גדוד המילואים של חטיבה סדירה, אז נתנו לנו את הפריוריטי, והיינו אולי הראשונים, גדוד המילואים הראשון שעשה הסבה לשוט קל. וזו הייתה מהפכה. זו הייתה מהפכה. הטנק נסע ולא עצר ולא התקלקל, וזה היה מדהים. היינו בעננים, היינו. כי השוט מטאור היה נורא. סתם חוויה, שוט מטאור היה לו, הוא היה הרי עם הילוכים מכניים. אז סתם אם אני הולך אחורה באיזשהו שלב בסדיר, אני זוכרת שנסענו מיריחו עם טנקים לירושלים, לא ניכנס למה ומי, היו הפגנות אחרי 6 הימים, ובאחת הירידות הגדולות, הנהג ניסה להוריד הילוך תוך כדי ירידה, לא הצליח. וירדנו בכל המהירות, את כל הירידה עד למטה, הברקסים נשחקו, זה היה טנק נורא, מבחינה של אמינות. והשוט קל, היה לו מנוע וגיר נהדרים, ואמינות בלתי רגילה. אז כן, עשינו את הסבה והיינו מאושרים, והטנקים היו מטופחים טיפ-טופ. בהתחלה, בהתחלה ישבנו בפילון, ואחר כך הימ"ח עבר למחנה ירדן. מחנה ירדן זה על הרמה, לא רחוק מבית המכס העליון, איפשהו בקו אווירי 10 קילומטר מנפח. קרוב לנפח, קרוב למפקדת החטיבה. והטנקים היו טיפ-טופ, וידענו, והיו קוראים לנו כל פעם, ולבוא ולמשש, ולראות את הזיווד, והאופטיקה, והכל היה טיפ-טופ ומסודר ומאורגן, רק מחכה לנו. וידענו, כל אחד ידע איפה הטנק שלו עומד, והפלוגה וכל דבר בסככות של מחנה ירדן. אז אני חוזר עכשיו ליום הכיפורים. אז אני אחרי טיסה, מגיע ביום שישי נדמה לי מטיסה, ושלומית הייתה אז חברה שלי, היא עבדה, היא אחות. והיא הייתה אז בבית ספר לאחיות וחזרה ממשמרת, גם כן משמרות מתישות שם, הן גם לומדות וגם עושות משמרות של עבודה. ואז ביום שבת אנחנו בבוקר מתחילים לשמוע כל מיני רכשים, ומבינים שמשהו קורה, לא כל כך ידענו. עד שבשתיים אנחנו שומעים את הצפירה, ומיד שומעים חדשות. כבר לא זוכר אם הקשבתי לחדשות חול או זה, אבל שומעים חדשות, ואני הולך ואורז תיק קטן עם כמה בגדים, עולה על מדים. שלומית ישר לוקחת את החבילה שלה, את הדברים שלה, וחוזרת לבית חולים. אומרת, יש פה משהו, אני חוזרת לבית חולים, אולי יצטרכו אותי. היא למדה בתל השומר, ועשתה שם משמרות גם בתל השומר. בואו נעשה הפסקה קטנה של ישתה מים. עצרת אותו? אני לא מפסיק, כי זה בונה לי עוד כובד. איך שאתה רוצה, בסדר. אני חותך. בסדר, אוקיי. בסדר. שפת גוף בסדר? בסדר, אוקיי. רגע.
זה יוצא ארוך, אבל מה לעשות? סיפור ארוך. אוקיי, אנחנו ממשיכים. טיפה עם הכיסא אחור. זהו. אוקיי, אז אני מגיע לנקודת איסוף, איפה שהאוטובוסים, ולוקחים אותנו ישירות למחנה ירדן. אנחנו מגיעים ביום שבת, אחר הצהריים, לפנות ערב, למחנה ירדן. לפנות ערב כבר לא מעט אנשים מהגדוד כבר נמצאים שם, זאת אומרת, התייצבות מהירה, יפה מאוד. כמו שאני מזכיר, מחנה ירדן 10 קילומטר בקו אווירי מנפח. אבל לצערנו, לתדהמתנו, אין טנקים. אדון קהלני, חטיבה 7, לקחו לנו את הטנקים. את הטנקים היפים, המסודרים, המאורגנים, לקחו לנו את הטנקים. בפקודה של פיקוד צפון. האנשים לא יודעים, אבל האקט הזה של לקיחת הטנקים על ידי מישהו אחר יצר תגובת שרשרת נוראית בפיקוד צפון. ומה זה נוראי? הם לא חשבו על זה אולי אז שזה יגרום, אבל לנו לא היה טנקים. זה בדיעבד אנחנו יודעים את זה. ובמקום שניקח את הטנקים, אני מספר את זה לאנשים בפלוגה, בגדוד, הם נחרדים קצת. כי אם היה לנו טנקים שם, היינו לוקחים את הטנקים, היינו נכנסים למלחמה לעזרתו של בן שוהם, עוד בערב לפני הלילה היינו מגיעים. היינו מגיעים לציר הנפט עוד בלילה, לעזרתו של בן שוהם. אבל לא היה טנקים. ואנחנו בקשר, המג"ד יושב ומקשיב, ואנחנו באים וגם כן שומעים את הברוך הגדול של 188 בשעה, כבר בשעות הערב והלילה אנחנו שומעים. מה היה התפקיד שלך? הייתי סמ"פ, כך שהייתי, אז בזמן שהמ"פ היה בקבוצת פקודות כל הזמן עם המג"ד, אני עסקתי בלוגיסטיקה של לארגן את החיילים, לארגן את הציוותים, לארגן את הציוד של האנשים, כי הצטיידנו שם, לאסוף אותם משהו יותר מהר. ואנחנו שומעים את הברוך ומתחילים להבין, לא כולם, אבל מי שמקשיב לקשר מתחיל להבין, זה לא יום קרב. יש פה בעיה גדולה. שומעים ב-188 את הצעקות, מה שהולך, כי אנחנו שייכים ל-188 באותו רגע. ואז במקום שיקח את הטנקים, שאם היו לנו שם, וללכת לעזור לבן שוהם כבר בתחילת הלילה, אנחנו צריכים לעלות על אוטובוסים, ומסעים אותנו חזרה עד למחנה נפתלי, שזה ליד צומת גולני, לקחת משם טנקים, ולחזור בשרשראות לרמה. עיכוב של לפחות 12 שעות, להיכנס למלחמה. תבין. תכף נדבר על העיכוב, אני רוצה לחזור לאיזשהו סיפור קצת אנושי. איך שאנחנו במחנה ירדן, מגיע חייל שלנו, בחר, אין בעיה, הוא ישמח שנזכיר את השמות, ותותחן טנק מהפלוגה שלי, בא ומתחיל לצעוק, עזבו אותי אתם מהמלחמות שלכם. אני מחר ביום ראשון מתחתן. הזמנתי אנשים, יש לי אולם, אני הולך להתחתן. תעזבו אותי, תשלחו אותי הביתה. אני מסתכל עליו, בחר, יש פה בעיה. יש פה סיפור קצת יותר מיום קרב, אנחנו לא יכולים לשחרר אותך. אנחנו כל איש צוות טנקים חשוב לנו. עזבו אותי אתם עם המלחמות, אני מתחתן, לא יעזור לכם שום דבר, אני הולך להתחתן.
במין... לא מצליחים לשכנע אותו, לא זה, שום דבר וזה. אני לוקח אותו למגד, בוא, אני מבקש מיואב שידבר איתו. יואב אומר לו, תסתכל, תקשיב, מה הולך פה? זה לא יום קרב, זה מלחמה, אנחנו לא יכולים לשחרר אותך. אני לא יכול לעשות את זה, הוא אומר, אני חייב להתחתן. הוא אומר, אתה יודע מה? תן לי לדבר עם אשתך. ואז יואב מרים טלפון, מדבר עם אשתו של בכר, מסביר לה שאין מצב, הם יצטרכו לדחות את החתונה. ובסוף הבחור מתרצה וחוזר לפלוגה, ובכיתורים מאוד גדולים. ואם אני קופץ קדימה, אחר כך זכיתי אחרי המלחמה, איזה 3-4 חודשים אחר כך הוא התחתן, ואפילו הייתי בחתונה שלו, כאן לא רחוק בשרון. עכשיו, כמו שאמרתי, אנחנו עולים על אוטובוסים, כבר עם ציוד אישי שהצטיידנו במחנה ירדן. גם כן, האפסנאים גם כן לא הבינו, תחתמו לי, ואמרנו, תשתגע, עזוב, עד ששכנענו אותו לתת לנו נשק והכל, זה היה סיפור לא פשוט. עלינו על אוטובוסים ונסענו למחנה נפתלי. חזרה לצומת גוללן, כי שם היו טנקים. למזלנו, גם שם מצאנו טנקי שוט קל. למזלנו. אבל כתוצאה מהבלגן הגדול הזה, שלא רק אנחנו, אלא 2 גדודים של 179, גם להם לקחו את הטנקים. וגם הם נסעו אחורה וחיפשו טנקים של חטיבות אחרות. אז התחיל פה תהליך של שוד, אתה מכיר? אנשים באו וחטפו מכל הבא ליד, ואנחנו הגענו והיה לנו אמנם טנקי שוט קל, אבל היה לנו חסר זיווד. יצאנו בלי מקלעים, ויצאנו בלי משקפות, ובלי מפות, וחוסר בתחמושת, אם לא כל סוגי התחמושת, וגם חוסר. ומצד שני, דחפו אותנו, הפיקוד דחף אותנו, כל יחידה, ותהי לא משנה כמה קטנה, מוכנה לרמה. זה רק הבנו בדיעבד, למה לעלות לרמה? כי היה צריך להתחיל לחסום צירים. כי לא היה מישהו שיעצור בדרום הרמה, אני מדבר על דרום הרמה, לא מדבר על הצפון. דרום הרמה לא היה מי שיחסום את הסורים מלרדת לכנרת. לא היה. אני מדבר על ראשון בבוקר כבר. 7 לחודש. 7 לחודש, כן. כי היה לנו את כל האקט של הנסיעה אחורה, ולהצטייד בטנקים. ובתור סמ"פ רצתי וניסיתי להשיג תחמושת ואופטיקה וציוותים וכל הדברים האלה. מתי יצאתם מהימ"ח? רגע, חטיבה אחת שדדה את השנייה, ולא שהיה חוסרים. בדיעבד לא היו חוסרים, רק פשוט אנשים חטפו מכל הבא ליד והיה חסר, ויצאנו בחוסרים מוחלטים. עכשיו, ביציאה חזרה לרמה על שרשראות, יצאנו בשתי קבוצות. קבוצה אחת בפיקוד המגד, עם איזה 10-12 טנקים ראשונים. יצאה ביום ראשון בבוקר, מוקדם, בסביבות 8, 9, משהו בבוקר, יצאה על שרשראות לרמת הגולן, ולפי הוראת הפיקוד, עלתה דרך טבריה, המסלול. טנקים נסעו שרשרות, ירדו לטבריה בכביש הישן, נסעו לאורך הכנרת, גשר אריק, ולבבטחה, ועלייה למעלה גמלה. ואז הם מתחילים לעלות במעלה גמלה, כביש גמלה אז לא היה סלול, הוא היה כבוש, כביש לבן כזה, גם בלילה הוא נראה לך כזה לבן, כבוש, אבל עדיין לא סלול. אז הטקט הראשון עם איזה 10 או 12 טנקים יצא עם המגד יואב,
עם הפלוגה של סלע, והטקט השני 3 שעות בערך אחריהם, יצאו בצהריים, זה אנחנו יצאנו עם הפלוגה של יוסי שריג והסמג"ד, סמג"ד חיים. יצאנו 3 שעות בערך אחריהם, איפשהו בצהריים. יצאנו גם כן על 3 שעות באותה דרך. אז אני אספר רק את הטקט הראשון, את אותם 10 טנקים עם המג"ד שעלו למעלה. בצהריים, איפשהו בשעה 2 בסיום העליות של מעלה גמלה, פתאום הם רואים ליד, איפשהו ברכס, ליד מושב כנף. הם רואים אנטנות ומתחילים לחפש מה זה ומי זה ומי אלה, ובסוף הם רואים שזה טנקים סורים. אלה הטנקים הסורים שהגיעו הכי מערבית ברמה. ממש בסוף העליות של מעלה גמלה, הם הגיעו יחידה לא קטנה של טנקים סורים, הגיעו לשם. בטעות או בכוונה, אנחנו לא יודעים, והיה שם איזה קרב קצר שפגעו בכמה טנקים סורים, הדליקו אותם ועצרו אותם שם בנקודה ההיא. זה היה בצהריים, עם השמש בעיניים והכל, אבל הם עשו עבודה יפה. ואנחנו היחידה שלנו, עם יוסי שריג, עם שאר הגדוד, הצטרפנו 3 שעות יותר מאוחר. וגם כן הפיקוד היה קצת מבולבל, ראה יחידה, עלינו בהתחלה, התחלנו לעלות בציר יהודי, עצרו אותנו, לא, הגדוד שלכם נמצא פה, חזרנו ועלינו במעלה גמלה, ובלילה, בעלי גמלה כבר עלינו כשכבר התחיל להיות חושך, ואנחנו הצטרפנו לגדוד, בעצם בלילה חברנו לגדוד. והגדוד התאחד. מאותו רגע הפלוגה של יוסי הפכה להיות פלוגה מובילה בגדוד, כי הוא היה מ"פ הוותיק, יוסי היה מבוגר מאיתנו באיזה 4 שנים. והיינו הפלוגה המובילה בגדוד. אנחנו מדברים עכשיו על יום ראשון בלילה. ביום ראשון בלילה היה לנו עוד קטע, הפעם קטע לא נעים. באמצע הלילה, איך שאנחנו עומדים שם באיזשהו חניון לילה, זה בשדרה איפשהו, גם כן במעלה גמלה, אנחנו שומעים רעש של טנקים, באים מולנו, בקשר, אנחנו אגב, עם תחילת העליות חיברו אותנו לחטיבה 4 של פפר, חטיבה 4. עכשיו פפר כמובן היו לו שרמנים, ואנחנו עם שוט קל הפכנו להיות הפייבוריטים, והפכנו להיות כמובן הגדוד המוביל. אז היינו איפשהו, כל החטיבה עמדה איפשהו לאורך מעלה גמלה, אנחנו היינו בהתחלה, ואנחנו שומעים טנקים שבאים מולנו, בחושך, בלי אורות, ובקשר שואלים, זה אחר כך בדיעבד, בקשר שואלים, מי אלה יכולים להיות? אז אומרים, מזרחה לכם יש סורים. ככה אמרו, מזרחה לכם יש סורים. מסתבר שזה לא סורים, זה הייתה שאריות פלוגה של 53, שירדו עם פצועים והרוגים, עם טנקים חזרה לשטחנו. והסיפור הוא שניסו להתקשר בערוץ חירום חשן, וניסו ליצור קשר, ולא ענו, ופתחו באש בצורה מאוד קצרה, ולצערי הרגנו שם בטעות
הקמב"ץ של הגדוד. קמב"ץ הגדוד של 53 נהרג בתקרית הזאת. אני קורא לזה תקרית, אבל... שאח שלו היה מג"ד בסיני וגם נהרג. אח שלו היה, כן, היה מג"ד בסיני וגם נהרג, כן. סרן, אני מסתכל פה, סרן יוסי ספיר. יוסי ספיר, כן. קמב"ץ גדוד 53. הפסקנו מהר מאוד את האש כמובן, אבל זה לא עצר את הטרגדיה. אבל זה חלק מהבלגן הגדול של אותה עת במלחמה. אז אנחנו מדברים על יום ראשון בלילה. למה זה מהבהב? הוא עושה הבהוב. זה עובד על בטריה? בסדר. אוקיי, תאורה בסדר. שהוא מהבהב, זה מראה שהתאורה השתנתה. יותר חזקה, לא יודע. אוקיי. הוא עובד. עובד. כן. אז יום ראשון לילה אחרי התקרית הזאת, שהייתה איפשהו קרוב לחצות, או מעט אחרי חצות. שוב, היינו כל הזמן בהתארגנות, וזה רק לרפרנס, שבת בלילה, לא ישנתי, הייתי כל הזמן בהתארגנות ובחימוש. ראשון לילה פה, אנחנו עכשיו בראשון לילה, גם כן עם כל מה שקורה, לא ישנתי, זה כבר 48 שעות בלי מנוחה של רגע. יכול להיות שהטנקיסטים בפנים, פה ושם נמנמו, אני למעלה בצריח, דקה לא ישנתי. ואנחנו מגיעים לשני עם שחר. 8 לחודש. 8 לחודש, כן. שני עם שחר, ואנחנו מתחילים לנסוע לכיוון צומת דליות. ציר המפלים. כן, ציר המפלים, או כן, קראו לזה, ציר המפלים, נכון. לכיוון צומת דליות, ואנחנו... הייתה לכם פקודה בלילה, או תדריך אצל המג"ד? אני סמ"ך מ"פ, אז אני לא שמעתי את הפקודה, אני מקבל פקודות בקשר. האם היה תדריך? באופן כללי אמרו לנו ככה, תשמעו, למרות מה שהיה בלילה, ממזרח לנו, תדעו לכם, כל מה שאתם רואים ופוגשים זה סורים. כי הסורים כבר הציפו את כל דרום רמת הגולן. ואנחנו מתחילים לעלות לכיוון צומת דליות, ובוקר, והשמש בעיניים, מגיע ממזרח. ושאנחנו מגיעים לצומת דליות, יש שני חירבס. אחד זה מזרת קונטרה, והשני זה נקרא חירבת פרפור. זה סביב הצומת, שם קרוב לצומת ברדיוס של קילומטר. ואיך שאנחנו מגיעים שם לצומת, אנחנו נופלים למערב אחר כך הבנו שזה מערב של קומנדו סורי. הם חיכו לנו מאחורי טרסות ומאחורי כל מיני חירבס, ויראו עלינו טילים, ויראו עלינו RPG, ויראו עלינו נשק קל, וכל מה שהיה להם, והשמש בעיניים, ואתה על טנק, ואתה לא כל כך רואה מאיפה יורים עליך. זה לא נעים להגיד, אתה לא כל כך רואה איפה יורים עליך, ואז וזה מטווחים לא כל כך ארוכים, וזה בכל זאת קומנדו, ויורים עלינו. אז פה הייתה ההתקלות הגדודית הראשונה ביום שני על הבוקר, אז קצת, אז קודם כל אני מורה מכל זה שאתה צריך גם להיות אחראי על טנקים אחרים, מה הם עושים, להסתכל.
אתה גם מנהל את הטנק שלך, את הירי, זה גם לוקח זמן, לכוון את התותחן, הוא לא רואה שום דבר, איפה יורים, מה יורים, אז תירה על הטרסה ותירה, מקלעים אין לנו. אין לנו מקלעים בשלב הזה, עלינו בלי מקלעים. היה לי עוזי, ואז אני מכוון את התותח, ותירה לפה איזה פגז נפיץ, ותירה לפה, ואולי משם יורים עלינו. ואז תוך כדי ירי, מכיוון שאנחנו פלוגה מובילה, ואני גם כן, מה זה פלוגה? סמ"פ פעם הייתה תיאוריה, סמ"פ הוא מאחורה. אין, אני ישר בקו ראשון יחד עם המ"פ, בתור טנק שני לפחות. ואז אני חוטף RPG, בחיבור שבין הצריח לטובה, באותה עת אנחנו עוד גיבורים גדולים, חצי גוף בחוץ אנחנו, למרות שיורים עלינו, אנחנו לא מודעים עוד לפחד ולסכנות. ואז ה-RPG מתפוצץ מעל תא הנהג, הנהג שלי פרלמן, ומזלנו לא ש-RPG לא יכול לחדור, הוא כן יכול לחדור, אבל הוא פגע בזווית. אחר כך ראיתי את החריץ, הוא פגע בזווית כזאת ועשה חריץ מאוד ארוך בצריח, מתפוצץ ממש מעל תא הנהג. ואני מהפיצוץ ומההדף נפלתי בפנים, לא נפצעתי, אבל נפלתי פנימה לתוך הצריח. מהר מאוד אני מתאושש ובודק, כולם בסדר, ומתחיל את הנהג הרי לא רואים. אני רואה את התותחן, אני רואה את הטנק קשר, כולנו בסדר, לא נפצענו. ואז אני בקשר פנים שואל, פרלמן אתה בסדר? והוא לא עונה לי. ואני ראיתי שזה התפוצץ לו מעל תא הנהג, והתחלתי לדאוג, פרלמן אתה בסדר? לא עונה לי. אחרי כמה פעמים שואל, וחשבתי כבר להסתכל מלמטה, מה קורה? ואז הוא עונה לו בקונו, פרלמן בחור איטי כזה, הכל מדבר באיטיות, תגובות איטיות. ואז תסלח לי על המילים, כוס עמק, הסורים האלה, הם שרפו לי את כל השערות. מה מסתבר? שהתפוצץ לו מעל תא הנהג, מעל המדפים, נכנס רשף פנימה, ושרף לו את כל השערות של הידיים ואת הגבות. הכל נשרף לו. וזה התחיל להסריח, אתה יודע מה זה, שערות שרופות, הכל מסריח. ואני שואל אותו, אתה בסדר? הוא אומר לי, כן, אבל הם שרפו לי את כל השערות. טוב, אז זה דבר קצת מצחיק היה, אבל לא היה זמן לצחוק. למה זה זמן לצחוק? כי ה-RPG הזה, או אולי ירי אחר, נדלק לי משהו על הצריח, ואני מסתכל אחורה ואני רואה את הרשת הסוואה שלי בוערת. וזה לא כל כך טוב שיש לך איזה אש קטנה על הטנק, אז אני צריך לצאת החוצה ולזרוק להתיר את הרצועות ולזרוק את הרשת מהטנק, את הרשת הסוואה. אבל יורים, יש קומנדו סורי, יורה עלינו, יש נפח אש. ואני מתלבט אין ברירה. אז אני מהר מאוד קופץ החוצה, איכשהו מנסה להתחבא מאחור, מתיר את הרשת וזורק אותה, הרשת דולקת, בוערת, זורק אותה למטה וקופץ מהר חזרה פנימה וממשיכים לנסוע. בהתקלות. אתה שומע כסמ"פ את רשת הגדודית. כן, כן. המג"ד מנהל את הגדוד? המג"ד מנהל את הגדוד מעולה. כמו תרגיל. מעולה. יואב היה מדהים. למה אני אומר מדהים? כי בלי שמות, כי מי שקדמו לו היה מג"דים אחרים. אגב, אז היה נהוג, הוא היה איש קבע. יואב היה איש קבע שבא להיות המג"ד של הגדוד שלנו. והוא ניהל אותנו בצורה מדהימה. בצורה של פלוגה קדימה ופלוגה בחיפוי בצורה מדהימה. אבל מה? לא היו לו ידיעות. הוא לא יכול היה לתת לנו ידיעות כי לא ידענו כלום. הוא לא ידע כלום, החטיבה לא ידע כלום, הפיקוד לא ידע כלום, אף אחד לא ידע כלום מה קורה שם בדרום הרמה. אף אחד לא ידע. לא היו ידיעות. אבל ברגע שנתקלנו, אז הוא התחיל לנהל. אני שומע הרי במכשיר קשר, אני שומע את הגדוד.
אז הוא ניהל אותנו בצורה נפלאה. התנועה לציר הנפט. לא, אנחנו עוד לא לציר הנפט, אנחנו עולים על תוואי הדרך הרומית שהולכת מזרחה, כיוון כללי לתל סאקי. מצומת דליות, תוואי כללי מזרחה לכיוון תל סאקי. בתנועה הזאת של הכמה קילומטרים של התוואי הדרך הרומית, לא הגענו לציר היישובים. אנחנו נוסעים מזרחה, אבל אנחנו לא מגיעים לציר היישובים. את התמונה הכללית לא ידענו, אבל עכשיו אנחנו מבינים את הסיבה למה לא הגענו, כי זה היה תוואי של חטיבה 9. חטיבה 9 הייתה אז מימיננו, ממזרחה לנו, ו-205 עוד לא נכנסה לתמונה. 205 הייתה גם שייכת למוסא פלד, אבל היא אולי עוד לא נכנסה לתמונה, אולי הייתה אפילו מימין ומדרום לחטיבה 9. אז אנחנו נוסעים מזרחה לכיוון כללי של תל סאקי, ואז אנחנו מתחילים לחטוף אש, כי הכיוון ההוא היה עם המון כוחות סורים, ובעיקר טילים מטווחים מאוד רחוקים, עם הטילי שמל האלה, עם החוטים, ואז אנחנו מתחילים לנהל אש לטווחים מאוד רחוקים במונחים של אז, של 2.5 קילומטר, זה היה טווחים רחוקים במונחים של 73, ואנחנו פוגעים במשאיות ובדרגים, ואולי גם באלה שירו עלינו טילים, אבל זה קשה היה לראות. אבל אתה רואה גם שמשאית נפגעת ושנגמש נפגעת, אתה רואה בטווחים הרחוקים. אז ניהלנו אש בטווחים הרחוקים של כאלה שנסעו על ציר היישובים, על כביש 98, וגם כאלה שהיו קצת מערבה משם. היה לכם סיוע ארטילרי? לא, לא. טנקים. לא היה שם לא חי"ר, לא חרמש, לא ארטילריה, לא ראינו כלום. ולא מטוסים? בשלב הזה גם מטוסים לא ראינו. לא ראינו מטוסים. מטוסים התחלנו לראות אחר כך, יותר מאוחר נדבר עליהם. לא ראינו ארטילריה. ותאורת הטנקים. ואז אנחנו מגיעים ואז אנחנו נוסעים על תוואי הדרך הרומית, ופונים צפונה, ואנחנו נוסעים במקביל לציר איפשהו בתוואי בין ציר המפלים לציר היישובים. מתחילים לנסוע צפונה, אז עוד לא ידענו, אבל היום אנחנו יודעים שבציר היישובים פחות או יותר חטיבה 9 התקדמה, עם גדוד 278 בראש, ואנחנו נוסעים צפונה. באותו יום, כל אולי כמה קילומטר, יש לנו שוב התקלות עם הסורים, עוד התקלות ועוד התקלות ועוד התקלות, קרבות שין בשין קטנים, לא כמויות ענקיות של טנקים, אבל שין בשין, אולי גם נונטט, אני לא יודע, וטילים שיורים עלינו. כל אורך הדרך שאנחנו נוסעים צפונה בציר, ציר קק"ל קראו לציר הזה באמצע. אני חושב שקראו לו ציר קק"ל, הציר הזה שעולה, זה ציר היישובים, זה ציר המפלים, ואנחנו נסענו פה בציר הזה, יכול להיות, אני כבר לא זוכר איך קראו לציר הזה. נוסעים צפונה, לא הגענו לציר הנפט עוד. ואנחנו איכשהו נוסעים צפונה ומגיעים פחות או יותר במקביל לג'וחאדר. במקביל, מבחינת צפון דרום, במקביל לג'וחאדר. מרחק של 2-3 קילומטר מהג'וחאדר, מערבה לו. וכל כמה קילומטרים אנחנו נתקלים בעוד יחידה ועוד ירי,
בטווחים אפילו לא טווחים ארוכים, בטווחים די קצרים אנחנו נתקלים איתם. אנחנו מדברים כל הזמן על יום שני, השמיני לחודש. ואנחנו במסגרת הגדודית, יואב מנווט אותנו, ואנחנו רוב אותו יום, אנחנו פלוגה מובילה של יוסי שריג. בשלב הזה של יום שני אחר הצהריים כבר, יש לנו כבר טנקים שנפגעים, יש לנו גם הרוג בגדוד ביום שני אחר הצהריים. יום שני אחר הצהריים, שאנחנו כבר מתקרבים לציר הנפט, אנחנו כבר מתקרבים לציר הנפט, המ"פ של הפלוגה השלישית, אז זה פלוגה מ', נפצע, ועוד חיילים שהיו איתו נפצעים, היו לנו כמה פצועים, והאמת היא שטנקים שנפגעו וכולי, בסופו של דבר הפלוגה השלישית, אותה פלוגה שלישית, מתמסמסת, והטנקים שלהם עוברים כאילו ת"פ שתי הפלוגות שנשארו. וכאילו אנחנו לא שומעים יותר על הפלוגה השלישית. המלחמה הזאת קצת, והתנועות האלה של נסיעה ועצירה יוצרת קצת בלבול, והרבה אנשים שלא מספיקים לעלות לטנק או לנסוע איתנו, מוצאים את עצמם פתאום בפלוגה אחרת, ומתחיל קצת בלבול של... אבל עדיין כולם במסגרת הגדוד. ואנחנו... ואנחנו מגיעים לחניון לילה ביום שני. איזשהו חניון לילה ראשון, ושם אנחנו משוועים כבר לדלק ולתחמושת שמראש היה לנו חסר, וזה גם אופרציה, אז אני בתור סמ"פ הייתי עסוק כל הזמן שלכולם יהיה דלק וכולם יהיה להם תחמושת וזה, ומגיעות המשאיות דלק בעיקרן, מגיעים נהגים מבוהלים, מפוחדים, כי יש שם ארטילריה כל הזמן, והם נוסעים עם פצצה גדולה של דלק, והם מבוהלים, ורק תדלקו מהר, ואנחנו רוצים להסתלק, וצריך לדאוג להחזיק אותם שלא יברחו, ויתדלקו את כל הטנקים, ויחמשו, והתחמושת שתגיע לכל הטנקים, ולרוץ בין כולם. כך שאני חושב שבאותו לילה, אני מדבר עליי אישית, ישנתי חצי שעה. זאת אומרת, אחרי 48 שעות שלא ישנתי, הגיע הלילה השלישי, ושם ישנתי חצי שעה מקסימום. איך מצליחים לתפקד? אנדרנלין. אין ברירה. אנדרנלין שלך בשמיים, וככה אתה מתפקד. והנה עברנו את יום שני. עכשיו, רק בתור רפרנס, מה קרה ביום השני הזה? יום שני בצהרה, קודם כל ביום שני בבוקר שעלינו לרמה, דרום הרמה, רובה הייתה כבושה על ידי הסורים. דרום הרמה. אני מדבר רק על דרום הרמה, אני לא מדבר על צפון הרמה. דרום הרמה הייתה כבושה על ידי הסורים. יום שני בצהריים, וכמו שסיפרתי לך מקודם, 6 גדודים מדוללים שעלו למעלה, עצרו את הסורים ב3 צירים. בציר היישובים חטיבה 9 עצרה, בציר מעלה גמלה חטיבה 4 עצרה, ובציר יהודיה 179 עצרה את הסורים. זה בעצם 3 הצירים העיקריים, עצרו את הסורים מלגלוש לכנרת. אז זה היה, דרום הרמה הייתה כבושה. דבר אחר, ביום שני בצהריים, 188 צערנו הפסיקה לתפקד.
בתור חטיבה, ובשטח עוד היו פזורים כוחות בודדים של מקסימום בגודל של מחלקות של 188. אנחנו לא כל כך ראינו אותם, אבל היו שם, הם היו שם ואחר כך הם הצטרפו לכוחות המילואים. הדבר השלישי שקרה ביום שני בצהריים זה שמוסא פלד לקח פיקוד על האוגדה 146 והתחיל לארגן קרב מסודר, זה בדיעבד רק נודע לו, התחיל לארגן קרב מסודר של קרב בלימה וקיפול הסורים ביום שני בצהריים, כאשר תחת פיקודו היו חטיבה 9, חטיבה 4, חטיבה 205 ועוד הרבה כוחות משלו שבאו עם אני לא מזכיר אותם, לא רוצה לפגוע בשמם, אבל כל מיני כוחות משלו אחרים שהיו במסגרת האוגדה. אבל אלה שלושת החטיבות הטנקים העיקריות שהיו בראש, ואלה היו, והוא התחיל לארגן אותם בקרב מסודר. זה קרה החל מיום שני בצהריים, ואנחנו הגענו כבר ליום שני בלילה של חימוש והתארגנות לקראת יום שלישי. ואז, וגם את זה בדיעבד לא כל כך ידענו, שבעצם הסורים בשלב הזה של יום שלישי בבוקר, מכיוון שאנחנו התקדמנו, שלושת החטיבות בעצם התקדמנו מציר היישובים, ואנחנו מדרום, ו-179 התקדמו, והסורים מתחפרים בתוך כיס חושניה עם כוחות ענקיים של טנקים, הם כבר מחופרים שם, כאשר מפקדת הדיוויזיה יושבת בתל, איך קוראים שם על התל, יד חושניה, הם יושב בגבעת פזרה, תל פזרה. תל פזרה, תל פזרה, כן. וזה כיס, וואחד כיס, עם המון טנקים וארטילריה, ונונטט מחופר, וחתיכת כיס עם כמויות ענקיות של טנקים. אנחנו בהערכה של ששת הגדודים האלה שבעצם עצרו את הסורים, אנחנו מגיעים, בגלל שכולם היו מדוללים, לאיזה 150 טנקים, ואנחנו אותם 150 טנקים למול לפחות 400 טנקים שבכיס חושניה, אני חושב שאפילו יותר, כמה שהיו שם. וברקע מוסא פלד מארגן את כל האוגדה למתקפה של יום שלישי של כיבוש כיס חושניה, הענק הזה, של בעצם המון כוחות סורים שנמצאים בתוך דרום רמת הגולן. בשלב הזה חטיבה, אחר כך נודע לנו, חטיבה 9 עוברת אותנו מערבה, וחטיבה 205 תופסת את מקומה על ציר היישובים, וקצת אפילו מזרחה מציר היישובים, ובעצם, רק בתור רקע, לפני שאני אספר יותר פרטני, המתקפה הזאת על כיס חושניה, בעצם זה מה שאחר כך קראו קרב השריון הגדול של יום שלישי. באמת היה קרב שריון שין בשין גדול מאוד על כיס חושניה. היו שם, השתתפו במסגרת 146 שלקחה פיקוד על הקרב, חטיבה 205 מדרום מזרח, חטיבה 4 שלנו מדרום, חטיבה 9 קצת מדרום מערב, עם הפנים לכיוון, עם כניסה לתוך חושניה, ולקרב הזה גם מוסא קיבל תחת פיקודו את 179, שהייתה שייכת לאוגדה אחרת,
מה שנשאר מ-179, ואת אורי אור 679 שמתקיף מצפון. 179 מצפון, מכיוון צפון מערב, צפון מערב, ו-679 ממש מצפון. בעצם אלה הכוחות 679 מצפון הגיע. עשו התקפה מנפה לחושניה. חטיבה 179. בציר יהודיה. יוציר יהודיה, ממש ממערב למזרח. ממערב למזרח, אוקיי. וזה תחת דן לנר, האלוף דן לנר. אני חושב שאת הפיקוד על האופרציה הזאת, גם 179 וגם 679, נדמה לי, לא? לא. אז אני טועה. לא. אז אני טועה. אבל הם השתתפו, אז בעצם היה לנו פה אוגדה וחצי באופרציה הזאת על כיס חושניה. בין נפח לרמת מגשימים היו 2,000 טנקים, 1,200 סורים ו-800 ישראלים. ביחס לגודל השטח זה קרב השריון הכי גדול שהיה בסך הכל בשטח מאוד מצומצם. כן, כן, נכון. קראו לזה קרב השריון הגדול. אז עכשיו אני חוזר לנקודת הראות הקטנה שלי. אנחנו במסגרת שלנו, בתא שטח שלנו, לכיוון צפון ולכיוון מזרח, אנחנו כל הזמן מקבלים הוראות מיואב, כל הזמן אנחנו במגע. ביום שלישי הזה אנחנו כל הזמן במגע עם הסורים, ואנחנו מתקדמים ועוצרים בכמויות של אש עצומות וארטילריה עצומות שאנחנו מקבלים, ואנחנו יורים המון, וגם טנקים שלנו נפגעים. אני יודע שטנקים, יוסי שריג החליף 2 טנקים באותו יום, כי הטנק שלו נפגע, ועוד פעם נפגע, והחליף כל הזמן טנקים. הטנק שלי גם נפגע פעמיים, אבל לא הייתי צריך להחליף טנק, רק בלילה תקנו לי את הגלגל מתח, ופגיעות באנטנות למעלה. ואתה עומד כל היום ומחפש, מאמץ עיניים ומחפש לראות. עכשיו, רק בתור משהו, הבהרה, אני הרי איש רמת הגולן כל השנים. אני מכיר את השטח האלה בעיניים עצומות, הייתי שם, מכיר את כל הרמפות, מכיר את הטילים, את כל הטילים שמסביב לחושניה בעיניים עצומות, כך שאני יודע איפה אני נמצא. אני מכיר יש תורה. אני יודע בדיוק איפה אני נמצא. ואני מחפש סביב סביב הטילים של חושניה, הם היו מחופרים שם הטנקים, ואני מחפש את הטנקים הסורים, ולפי הבקים יורים כל הזמן לטווחים די ארוכים של איזה 2 קילומטר, 2.5, וקשה מאוד לאתר. ואתה מאמץ ומנסה לכוון את התותחן, ויש לך גם את הטנקים האחרים, ואתה כל הזמן נמצא בתזזית. אני קורא לזה תזזית של ירי עמדות, שיפור עמדות, וכל הזמן אתה מקבל הוראות, המג"ד, תשפרו קדימה, ותעשו עוד טקט קדימה, ואתם תחפו. ואנחנו כל הזמן בתזזית של ירי והתקדמות, וירי והתקדמות. היה יום מטורף. האמת היא שגם מסביבך היו הרבה טנקים שלנו. כל העסק הזה כבר היה תא שטח קטן, כמו שאתה אומר. והטנקים הולכים וסוגרים מכל הכיוונים, ואלוהים עדי אם לא ירו עלינו, או שאנחנו לא ירינו על טנקים שלנו בטעות. קשה לראות, זה גם היה יכול לקרות. כי התא שטח הולך ומצטמצם כל הזמן, ויש המון טנקים שלנו גם מסביב, מעבר הכמות הגדולה של הטנקים שלהם. ולקראת,
ואנחנו מתקדמים, מגיעים כבר די קרוב לחושניה, מכיוון דרום-מזרח חושניה, ואנחנו עומדים שם בעמדות ויורים, לא רחוק מחושניה, ואני מכיר את השטח טוב. ואז מגיע הערב, ובערב אין לנו ראיית לילה, אנחנו לא עושים ממש קרבות. ונכנסים שם לחניון לילה, איפשהו באחת החורשות ממזרח לציר היישובים, מדרום, עוד מדרום לצומת חושניה. איך קוראים לצומת? יש לה שם. קורא לזה, צומת בשן קוראים לזה. ושם אנחנו מתחמשים בלילה, ודלק, ושוב הייתה בעיה של מסעיות, איפה הם יגיעו. המון בעיות לוגיסטיות קשות, איך עושים את כל הדברים האלה. אתה צריך לרוץ ולדאוג לכל האנשים, שיהיה להם ויהיה להם ואוכל וכו'. ואז אתה בראייה הקטנה שלך עוד לא ראית את כל התמונה, שזה היה קרב שין בשין ענק. אתה ראית שאתה נלחם. גם ביום קודם, כל הזמן נלחמתי, וכל הזמן היינו במגע עם אויב. וזה אחד הדברים הייחודיים במלחמה הזאת. כל הזמן אני במגע עם אויב. רק אם מותר לספר משהו כללי, מה מייחד אותנו? למה אתם מדברים כל כך על המלחמה הזאת? היו לנו כל כך הרבה מלחמות ומבצעים ושלום הגליל וכזה. אז אני מנסה להסביר מה מיוחד פה במלחמה הזאת. זה מלחמה טוטלית. מה זה מלחמה טוטלית? אם אני מביא דוגמה של קרוב משפחה של אשתי, היה קמב"ץ בגדוד בקרב סולטן יעקב, כך קוראים לזה. הגדוד שנכנס שם לתוך... בלבנון הראשונה. כן, במלחמת לבנון הראשונה, וירו עליו הסורים מלמעלה, הגדוד היה באמת קרב קשה לכל הדעות. ואז, ואחד הדברים שהוא מספר, ואז שבסוף נחלצנו, זה היה אבל זה היה איזה 12 שעות או משהו כזה, ואז הוא אומר, אחרי שנחלצנו מהקרב הזה, וזה היה קמב"ץ, עמי מספר, ואני יוצא החוצה, ואני רואה את כל הצבא יושב, עושים קפה, עושים סטייקים, בפנן, ואני אומר, אלוהים אדירים, כל הצבא יושב פה בחוץ, לא יכלו לבוא לעזרתנו, לעזור לנו? הבנת? ואז אני אומר להם, זה בדיוק כל ההבדל. במלחמה הטוטלית שלנו, לא היה מישהו מאחור, זה כולם היו, וכולם היו בקו האש, וכולם נלחמו, ואם הסורים פורצים, מביסים את אחד הכוחות הגדודיים, הם יורדים לכנרת, לא היה מישהו מאחור, אין מישהו מאחור, אין כל הצבא מאחור, זה המלחמה הטוטלית. אנחנו עוברים ליום רביעי. יום רביעי. 10 לחודש. כן, אז הבאתי רק דוגמה לגבי המלחמה הטוטלית. עוד סיפור קטן, אנושי. מה אוכלים? אנחנו כבר 3 ימים לוחמים. איך אתה אוכל? איך אתה מתפנה? איך אתה עושה את הדברים האלה? הנהג שלי לא פותח מדפים, לא יוצא מהטנק. לא יוצא מהטנק. למה הוא לא יוצא מהטנק? בגלל כמות האש הגדולה, הוא אומר ככה, אני אצא החוצה לעשות פיפי, אני אחזור מהר פנימה, אני צריך לסגור את המדפים, אני לא מצליח לנעול אותם. אני צריך שאתה תקפוץ לי החוצה ותדרוך לי על המדפים, אבל יש אש בחוץ, ואתה לא תצא ואני אשאר עם מדפים לא נעולים. אז אני לא יוצא החוצה, הוא לא יוצא.
הוא סגור בתא הנהג. איך עושים פיפי? מגישים לו... קופסאות שימורים? לא קופסאות שימורים, קופסה של כדורי מקלע, ריקה, והוא מעביר לנו ואנחנו שופכים את זה מהצריח. אצלנו זה הבקבוקים. אוקיי, אז ככה הוא עושה. או פחיות שלוב. כן. אנחנו באופן אישי, בלילה, יכולים בזמן שמתחמשים, במשך היום כמעט ולא יורדים, נפח האש הוא עצום, ואנחנו כל הזמן בתנועה ובמגע. כמובן שמה יש לנו בטנק? את הג'ריקן, מים, מנות קרב. אני אישית לא זוכר שאכלתי משהו, כי לא היה לי זמן אפילו לפתוח קופסאות קרב. אז מה היה? אנשי הצוות מלמטה היו דוחפים לי אוכל בדחיפה. וכל הזמן שאני עם ראש בחוץ ונוסע, או אני לא יודע מה עושה, או מדבר בקשר, דוחפים לי סוכריות. סוכריות הקטנות, העגולות האלה, אתה יודע? ואני זוכר את עצמי אוכל רק סוכריות. זה מה שנתן לי את האנרגיה. ומפעם לפעם גם את המצויות הקשות הנוראיות האלה. זהו, לא זוכר שאכלתי עוד משהו, דוחפים לי כל הזמן אוכל. תאכל. אומרים לי, זייטמן, תאכל. ודוחפים לי סוכריות, וזה מה שהייתי אוכל. זה 3 ימים, זה בערך מה שאכלתי, אז גם לא צריך להתפנות, כי לא אכלת כלום. וככה אנחנו חיים בטנק. יום רביעי ה10 לחודש, מסתבר שהסורים במהלך הלילה, אלה שנותרו, עזבו את הכל והתפנו דרך הפתחה, דרך פתחת קודנה, אבל נשארו כוחות לאורך הטילי אקשה. נשארו כוחות סורים על טילי אקשה עם נוטטים וטנקים, וצריך לנקות את הדבר הזה. ואנחנו מקבלים יום רביעי בבוקר, אפרופו, שאלת אותי על מטוסים, יום רביעי בבוקר אנחנו עומדים באיזשהו חניון וגם כן מגיע איזה מכלית ותחמושת להשלים דברים שלא הספקנו בלילה, ופתאום יורדים עליה 2 סוחויים. וזורקים את הפצצות, מזלנו שזה פגע קצת יותר רחוק, ואז מגיעים 2 מיגים שלנו מנוהוור, מגיעים ומפילים, מיראז'ים, סליחה, ומפילים את 2 סוחויים, התפוצצו מעל הראש שלנו, ממש מעל הראש. זה הייתה ההמנעה הקרובה היחידה שראינו מקרוב. לא ראינו מקרוב, לא ארטילריה ולא מטוסים, מלבד הדבר הזה שהתפוצץ לנו מעל הראש. המיגים שהתפוצצו ושני המיראז'ים שערבו להם ותפסו אותם. ואז יום רביעי בבוקר מקבלים פקודה. אנחנו צריכים, הגדוד שלנו מקבל משימה לנקות היום קוראים לזה טילי בשנית, אבל זה טילי אקשה, בין מוצב 111 בדרום למוצב 110 בצפון. באורך הטילים ששם יש לנו את תל שעף ותל אבס ותל אקשה וסומקת וחזקה. אלה השמות של פעם. זה הטילים מדרום ומצפון לפתחת קודנה. כן, אבל הטילים הם מצפון לדרום. זאת אומרת, הם כאילו על הקו הסגול, על קו הגבול, אבל הם שולטים על ציר היישובים, וצריך לנקות את זה. ואנחנו מקבלים את המשימה לעשות את זה, ותזכור שהגדוד יש לו 2 פלוגות, הפלוגה של יוסי שריג, שלנו, והפלוגה של סלע, שזה פלוגת לסן, נדמה לי קראו לה, למד. אנחנו קלין בכף
והוא לטובת הפלוגה השנייה מסתפחת רק לאופרציה הזאת בשביל לנקות את מוצב 111 עם יחידה אחרת, אחר כך הוא חוזר, והפלוגה שלנו עם המג"ד, אנחנו צריכים לנקות את צפונה תל סומקת ומוצב 110, שזה החלק הצפוני של טילי בשנית, ואנחנו מתארגנים להסתערות קלאסית של טנקים ברמה, אתה נוסע בעיקר בשדרה, ואנחנו נוסעים איפשהו במקביל מזרחה מציר היישובים. אני מדבר כבר על משהו של קרוב לצהריים, לא, לפני הצהריים זה, והפלוגה שלנו בראש המג"ד, טנק ראשון, לא, סליחה, טנק ראשון זה יוסי, טנק שני זה המ"פ, יוסי, ואני טנק שלישי, והמג"ד כל הזמן בראש הוא צריך לדעת מה קורה, הוא לא יושב מאחור. בניגוד לשמות שאני אתן, שישבו מאחור ודחפו אותנו קדימה, יואב כל הזמן היה קדימה לדעת מה קורה בדיוק. כל הזמן הוא היה קדימה. וגם בהסתערות הזאת הוא היה טנק שני. ואנחנו מסתערים בשדרה לכיוון תל סומקת, ששם בעצם התמקמו גם נונטטים וגם טנקים, ואנחנו צריכים לנקות את זה ולהמשיך אחר כך למוצב 110, שזה חזקה. ובהסתערות הזאת, איפשהו באמצע הדרך, קרוב לתל סומקת, איזה קילומטר לפני תל סומקת, איך שאנחנו בשדרה הזאת, אני רואה שהטנק של יוסי, טנק ראשון, נעצר. הבנתי שהטנק נפגע והוא נעצר ועומד בצד. לא היה לנו זמן לעצור, ואנחנו ממשיכים בהסתערות אל התל ונוסעים ויורים ונוסעים ויורים. יש איזה מייצב ירי פחות או יותר, אז היה לטנק שוט קל, ואנחנו מגיעים לתל סומקת למעלה. אתה מבין שהמ"פ חסר? אני תכף אספר, זה סיפור. ואנחנו מגיעים לתל למעלה, אני ראיתי בעיניים אותו. נעצר, נפגע, נעצר, הטנק לא בער, אבל ראיתי בעיניים, וכשאתה מסתכל, אתה לא רואה את יוסי. אתה לא רואה מישהו בעמדת מפקד בטנק. אתה מבין בשכל שקרה פה משהו, ואני מגיע לתל למעלה, ואיכשהו מתארגנים לגבי המשך, כי בכל זאת קרה פה משהו. זה בינתיים המג"ד והפלוגה שלנו, ואז אני בקשר, היינו אגב בקשר גדודי, עברנו כולנו לקשר גדודי, ואז אני בקשר הגדודי קורא לקודקוד קלין, איפה אתה? הראש לא רוצה להבין, ואני קורא לקודקוד קלין, איפה אתה? ואין מענה. ואני קורא שוב, קודקוד קלין, איפה אתה? ואין מענה. ואז אחרי פעמיים שלוש, הקמב"ץ של הגדוד עונה לי, ואז הוא אומר לי, קודקוד קלין הלך. הראש לא רוצה להבין, ואני שואל אותו, לאן הוא הלך? אתה מבין את זה? אני ראיתי בעיניים, אבל אני לא רוצה להאמין. ואני שואל אותו, לאן הוא הלך? ואז יש שקט, ואז הוא אומר לי, יוסי נהרג. ואז נופל עליי בום, כי היינו חברים ממש טובים. יוסי אדם באמת יוצא דופן. לא ידענו את כל הדברים, לא ידענו שהוא בעצם משורר, ושהוא מוזיקאי מכונן. לא ידענו את הכל. ידענו שהוא בן אדם, והוא בחור נהדר, ויודע לספר בדיחות, והיה כיף להיות איתו. לא ידענו את כל הדברים. ידענו שהוא יודע לנגן, והוא שר,
ואז יש רגע של שוק, ואיכשהו הוא מתארגן מחשבתית, ואז המג"ד בקשר אומר לי, יוסי ידינו, אתה לוקח פיקוד על הפלוגה. נשארתי עם 7-8 טנקים, משהו כזה, לפלוגה. ויוסי נהרג מפגיעה ישירה. זאת אומרת, פגז שפגע בו ישירות, הוא נהרג, הטנק לא נדלק. זאת אומרת, פגע לו, הוא היה עם חצי גוף בחוץ. עוד היינו עם חצאי גוף בחוץ, אז בשלב הזה. סיום, רבים. עוד לא הסתיים. ואז אנחנו איכשהו מתארגנים, אנחנו כבר לקראת הצהריים, ואז משתנה הפקודה, אנחנו לא ממשיכים לכיוון 110 צפונה, אלא חוזרת הפלוגה השנייה של סלע, מצטרפת חזרה לגדוד, ואנחנו מנקים את תל אקשה בחזרה, שזה איכשהו היה דרום-מזרח לאיפה שאנחנו, ונדמה לי שאת מוצב 110 בסופו של דבר, את חזקה, נדמה לי שאורי אור בסוף הגיע וניקה, עד כמה שאני זוכר, אבל אני לא משוכנע בזה. 179. יכול להיות, יכול להיות ש-179, יכול להיות. ואנחנו לקראת ערב יורדים לקראת ציר היישובים, קרוב לצומת בשן, לחניון לילה להתארגן. יכול להיות שהחליף אותנו בשלב הזה, יכול להיות שהתחילו להחליף אותנו בערב כוחות של חרמש שתפסו את הדברים שאנחנו עזבנו. יכול להיות שכבר הם התחילו כדי שלא יתפסו מחדש, אבל לא ראינו את זה בעיניים. ואז בעקבות, אנחנו כבר ביום רביעי לילה, ואז המג"ד אומר, מודיע לי שאני למחרת, יום חמישי, עובר ת"פ גדוד אחר, 278, שלא הכרתי אותו אז, ו-278 במסגרת חטיבה 9, ובעצם אני לא רק עובר גדוד ועובר חטיבה, אלא גם עובר אוגדה לדן לנר, לקראת הפריצה למובלעת. בדיעבד אני רק יודע עשו את זה, והגדוד שלי נשאר מאחור באזור הזה, 39 נשאר פה באזור הזה, לבלום הסורים שאולי רוצים שלא יחשבו להיכנס מחדש בפתחת קודנה. ולמה עשו את זה? כי 278 נשאר בעצם עם פלוגה אחת, מכל הקרבות הקשים שהיו לו ביום שלישי, בשטויות שעשו בפריצה לחושניה, שלחו אותם ככה, עם הראש בקיר לתוך חושניה, היו להם שם הרבה נפגעים, הם נשארו פלוגה אחת. מי היה המג"ד? יוסי אמיר. ב-179. לא. הוא לחם במסגרת חטיבה 9 כל הזמן, כל המלחמה. הוא לחם במסגרת חטיבה 9 של מוטקה בן פורת. אז הוא נשאר עם פלוגה אחת, ולקראת הפריצה החליטו לתגבר אותו עם עוד פלוגה, ולקחו את הפלוגה שלי והעבירו אותה. והוא אמר לי, למחרת אתה עובר ת"פ. ובערב אני רק מתארגן, קודם כל להתארגן עם האנשים, מי נשאר, איך נשאר, הציוותים. באותו זמן אני חושב נשארתי רק עם קצין אחד. היה לי עוד קצין אחד, נשארתי.
ועם 7 או 8 טנקים, ואנחנו מתארגנים באותו חניון לילה, לקראת יום חמישי, עוד לא ידענו על הפריצה למובלעת, אמרו לי רק אתה עובר. מילה אחת רגע לחזור אחורה, ובאותו לילה היה לנו קצת זמן, פעם ראשונה לדעתי היה לנו זמן לישון, אז אני חושב שישנתי באמת כמה שעות באותו לילה, וזו פעם ראשונה שישנתי אולי איזה 3.5 שעות באותו לילה. אז כמה מילים על יוסי, שבאמת איש נולד בבית השיטה, הבן של נחום שריג ותקווה שריג, הוא היה המפקדה הראשון של חטיבת הנגב, תקווה סופרת ילדים. הותיר יוסי, היה מוזיקאי, משורר מכונן, לימד מוזיקה בעמק, ניצח על מקהלת העמק ועל תזמורת ריקודים. הקיצור, בחור מאוד מוכשר במוזיקה, הותיר 2 בנים. הבן שלו אסף הוא חבר להקת איפה הילד, גם בחור מכונן. אז השיר המפורסם של יוסי זה אור וירושלים. באמת כולם מכירים גם מילים וגם לחן. כך אז אלה כמה מילים על יוסי. ועוד איזה מילת מחשבה של מה שדיברתי על הסיכויי שרידות. טנק מוביל בקרבות ברמת הגולן שנוסעים בשדרות, טנק מוביל, כולם מכוונים עליו. סיכויי השרידות שלך קטנים. כולם מכוונים. אתה טנק מוביל, אתה ראשון, אתה שני, הסיכויים הולכים ויורדים. עברנו להבקעה. עברנו. אנחנו בהבקעה. זה חלק ב', אני קורא לזה הבקעה. קודם כל, זה מעניין, איך עברתי גדוד. מגיע אליי ביום חמישי בבוקר ג'יפ, עם הקמב"ץ של 278 ומ"מ הסיור של הגדוד, רק אחר כך נודע לי מי. הקמב"ץ, גדי שטוקלמן, עולה לי לטנק, נותן לי דף של תדרים, רושם את התדר שלי, כי אני נשארתי בתדר הפלוגתי שלי, נותן לי דף תדרים של הגדוד, של הפלוגה השנייה בגדוד, ואומר, סע אחריי. ואני נוסע אחריו, ואני מגיע לשטחי הכינוס לפני קונטרה, ששם 278, קצין הקשר של הגדוד יוצר איתי קשר, אני רואה שאני בתדר הנכון, ואנחנו עומדים ומחכים. זה היה לפני הצהריים, ועומדים ומחכים, ואז לקראת, מסתבר שהסיפור היה צריך להתחיל ב1 בצהריים. את כל התמונה כולה רק אחר כך, הרבה שנים אחרי זה הבנו מה קרה שם בפריצה למובלעת. ואנחנו מקבלים איזושהי פקודה יבשה בקשר מיוסי אמיר, מג"ד של... אני לא מכיר אף אחד בגדוד. יצא לך להיפגש איתו? תכף אני אספר לך. לא מכיר אף אחד בגדוד בשלב הזה. שבאת, יצא לך להיפגש עם המג"ד? הכל בקשר. בקשר, שום דבר, כלום. יש לי סיפור גם יותר מאוחר על הציוותי קשר. כרגע בקשר, לא מכיר אף אחד. אחר כך אני ראיתי שאני כן מכיר כמה אנשים, אבל לא מכיר אף אחד. לא את יוסי, לא את הקמב"ץ, לא מכיר אף אחד. והם מקבלים איזו פקודה יבשה בקשר, אנחנו עכשיו עוברים את הקו הסגול ונכנסים בציר אמריקה,
ונערך בהיערכות הבאה תהיה בפאתי חאן ארנבה. עכשיו, אני בתור איש רמת הגולן, ואיש רמת הגולן כל השנים, אני יודע שההיערכות הכי גדולה של הסורים, עם הכי הרבה כוחות והכי הרבה, זה בציר אמריקה, בכניסה של קונטרה לכיוון חאן ארנבה, שם כל הצבא הסורי. זה הכיוון לדמשק, ושם כל הצבא הסורי יושב. ואני בראש שלי, ואני מכיר שם את כל המוצבים שלהם ואת כל הדברים. ובראש שלי אני אומר, אם אנחנו נכנסים פה, אז הכל קטוש כבר קטשו אותם. הם קטושים. זה מה שעובר לי בראש. ואז אנחנו נכנסים בשדרה. בציר עוברים את קונטרה ולכיוון חאן ארנבה, זה רק בדיעבד, בגל שני. אנחנו לא ידענו, תכף נגיע איך ההכרה, מאיפה, אבל אנחנו נכנסים בגל שני, אחרי גל ראשון היה 179 עם גדוד הסיור וגדוד 96, שבדיעבד נודע לנו וראינו בעיניים, הם נקטשו עד דק שם. ואנחנו נכנסים, ואיך שאנחנו נכנסים, עוברים את קונטרה ומתחילים לנסוע לחאן ארנבה. רגע, אז זה הפסקה מתודית. אנחנו חטיבה 9. נכנסנו במקביל, פחות או יותר במקביל עם 679, אולי בצירים טיפה שונים, בגל שני. ובחטיבה 9, זה חטיבה של שרמנים. נכון, היו שם M51 עם תותח טוב, אבל זה שרמנים. ואז באופן טבעי, 278 זה הגדוד המוביל של החטיבה. עכשיו, הגדוד המוביל הוא גדוד קטוש, ואז הוא מקבל אותי בתור פלוגה חדשה, הוא נראה לו שאנחנו רעננים לגמרי, והוא מכניס אותי בתור פלוגה מובילה. עכשיו, פלוגה מובילה, מ"פ מוביל. אז בעצם כל חטיבה 9, אני טנק מוביל. ואני נכנס בציר אמריקה לכיוון חאן ארנבה, ואז אני רואה מולי, מה שכבר שמעת הרבה פעמים, יוצאים טנקים בוערים. טנקים הנסוגים של הגל הראשון. טנקים בוערים עם הרוגים ומתים על הסיפון, ואנשים מנפנפים בידיים. וטנקים שעלו על מוקשים בצידי הדרך, ומישהו בחטיבה 9 תיאר את זה בצורה הכי יפה. אתה נכנס לתוך הגיהנום של דנטה. זה תמונה מהגיהנום של דנטה, אין משהו יותר מזה. זה מה שאתה רואה, טנקים שלנו בוערים, אתה לא רואה טנקים סורים, שלנו בוערים ובוערים ונוסעים אחורה, ופצועים והרוגים, ואנשים מנפנפים בידיים, לא יודע מה הם צועקים. ואני בתור טנק מוביל של חטיבה 9, אני לא רואה דברים אחרים בעיניים, אני רואה אותם נסוגים, ואני אומר, אלוהים אדירים, זה מה שאני הולך לקבל עכשיו. מה שאני רואה עכשיו, זה מה שאני הולך לקבל. ואני כבר לא כל כך עם חצי גוף בחוץ, אני כבר רק עם הראש בחוץ. לאט לאט אנחנו מתחילים לרדת. ואני עולה על הציר, ומכיוון שאני רואה בצידי הכביש, נדמה לי שגם קיבלנו פקודה לא לרדת מהכביש, כי זה הכל ממוקש. ואז אני אומר לפרלמן הנהג, אתה עכשיו לוחץ על הגז ולא מוריד את הרגל מהגז, עד שאני אומר לך עצור, עד שאנחנו מגיעים לחאן ארנבה. זה כמה קילומטרים. ואנחנו מתחילים לרוץ על הכביש, כאשר את הגיהנום של דנטה אנחנו רואים משני הצדדים, ואני אפילו לא מסתכל אחורה. אני רק מסתכל לצדדים, לאן לראות, כי אני כבר לא יכול גם להסתכל אחורה. אגב, לפני הכניסה, עוד
שנייה אחת, או לפני הכניסה גם קיבלתי ת"פ עוד 2 טנקים. בקשר, לא ראיתי אותם. 2 טנקי שוט מטאור. אמרו לי, הם מצטרפים לפלוגה שלך. דיברתי איתם בקשר, נתתי להם מספר, והם היו מאחור, בפלוגה שלי. כשהגעתי לחאן ארנבה, נעלמו כלא היו. אין לי מושג מי הם, עד היום אני לא יודע מי הם. 2 טנקי שוט מטאור, אבל לא חשוב, זה סיפור אחר. ואני רץ ומגיע עד לפאתי חאן ארנבה בריצה מטורפת. עם כמה ששוט קל יכול לנסוע מהר. ואני מסתכל אחורה תוך כדי נסיעה, לא רואה טנקים שלנו, אולי טנק 1, 2, לא רואה אותם. אני אומר, אבל אני לא יכול לעצור פה, כי יורים עלינו מכל זה. מסתבר, למזלנו, שאחרי שהגל הראשון חטף כל כך, אני לא יודע איכשהו האש התמתנה, וכנראה סורים קצת ברחו, ועזבו עמדות וכו'. אבל אני מגיע לפאתי חאן ארנבה, באמת באיזשהו מקום שאני יכול איכשהו קצת להתחבא, כי הירי היה בעיקר מכיוון דרום, מצד ימין, מכיוון איך קראו לו? תל אל חרום, מפאתי תל אל חרום. ואיכשהו אני קצת מתחבא בפאתי הבתים של חאן ארנבה, מסתכל אחורה, מרים קשר, ומתחילים להגיע 2-3 טנקים, לאט לאט מתחילים כולם להגיע. ואיכשהו אני מקבץ שם את הפלוגה, כמו שאמרתי, 2 השוטים האלה, אני קורא להם, לא נודע כי בא אל קרבו, אף טנק שלנו, לשמחתי, לא נפגע בטקט הזה, ואנחנו מתארגנים שם, ואז אנחנו איכשהו מנסים להירגע ממה שראינו מול העיניים, ואז אנחנו מקבלים איזושהי פקודה, אוקיי, לעלות על תל אל קרום לנקות, אנחנו מתחילים לנסוע, כבר אחר הצהריים, אנחנו התחלנו את כל האופרציה בערך בשלוש, אולי טיפה קודם, וכל האופרציה להגיע לחאן ארנבה ולהתארגן, אנחנו כבר אחר הצהריים המאוחרים מתחילים לעלות על תל אל קרום, כבר מתחילים דמדומים, איפשהו באמצע הדרך עוצרים אותנו, כי נשארו שם כוחות, ומחזירים אותנו לציר, לכיוון ג'אבה, זה הולך ככה, ובעצם רק אחר כך נודע לו, מועידים אותה, אנחנו חטיבה 9, אנחנו לקראת ערב או בלילה, אנחנו נעבור בין 2 החטיבות, 179, מה שנשאר מהם, מצפון מנקים את חאן ארנבה והסביבה, 679 מנקים את כל מה שמדרום בתל אל חרום, ואנחנו עוברים בין 2 חטיבות, מעבר בין חטיבות, ודרך תל שער אנחנו נעשה נסיעת לילה עד, זה בעצם פריצה, אנחנו נכנסים פנימה מעבר לקווי האויב, 17 קילומטר עד לצומת מעץ, בתוך המובלעת הסורית. ואנחנו מקבלים הוראה להתארגן, כבר חושך, ולנסוע בשדרה על ציר ג'אבה, תל שער, ועוברים כאילו מדרום לתל שער על הכביש, לכיוון צומת מעץ. ורק אחר כך נודע לנו בעצם, שבעצם אנחנו נכנסנו, ואנחנו בהרבה מקומות בגב של הסורים. כי אנחנו נכנסים בלילה בנסיעה איטית עם עיני חתול מאחור, בשטח נחות, ואנחנו נוסעים לאט, 5 קמ"ש, איזה מהירות, אני חושב שאפשר לנסוע בלילה בחושך, טנק אחרי טנק, בשטח נחות. זה 17 קילומטר, עד לצומת מעץ. ועכשיו אנחנו, ואני עדיין טנק מוביל של חטיבה 9.
והמוטקה בקשר איתי. ואני שואל אותו, יש כוחות שלנו שעברו פה קודם? הוא אומר לי, לא. ואז אני שואל אותו עוד שאלה, יש לנו מידע פה על אויב פה בהמשך? הוא אומר, לא. ואז אני מבין שבעצם אני המודיעין. אני נוסע 5 קמ"ש בשטח נחות, ברגע שאני אחטוף את הבום אני אדע שיש אויב. ונוסעים 5 קמ"ש בשפתיים קפוצות. אתה מחכה לבום, RPG, נ"ט, משהו שיפגע בך, כי אתה נוסע ראשון במקום שאף אחד עוד לא עבר, ואתה ראית מקודם, לפני כמה שעות, מה היה שם, ואתה נוסע, ואתה בשטח נחות, כי אתה רואה את תל שער מצד שמאל, ואתה רואה את הנוסע איפשהו בגיא, ואתה אומר, מקום מערב קלאסי בלילה, אין לנו גם אמצעי ראיית לילה. ווואלה יופי. ואתה נוסע בשפתיים חשוקות ומחכה לבום. ונוסע ונוסע, ואלוהים יודע למה, אבל לא היה אויב. 17 קילומטר נסענו והגענו לצומת מע"צ ונכנסנו לחניון לילה. וכמו שאני אומר, או כמו שהראיתי לך מקודם, עברנו איכשהו, הצלחנו לעבור עוד מסלול אחד או שניים, מיצי החתול הצליח לעבור עוד מסלול בשלום, ועברנו עוד יום בשלום משום מה. צומת מע"צ זה בצד הדרומי של המובלעת הסורי. צומת מע"צ זה בעצם בגדול מזרחית, איפשהו 17 קילומטר או קצת פחות מזרחית לח'אן ארנבה. מזרחית. איפשהו זה אנחנו מדברים על זה בעצם, אני יודע, הדרום, מרכז דרום המובלעת, איפשהו. כי משם אנחנו נמשיך קצת דרומה אחר כך. אבל כן, זה אולי דרום המובלעת. ואנחנו מגיעים לחניון לילה, ואנחנו איכשהו, גם שם לא נותנים לנו לחיות בשלום בלילה הזה. מתארגנים לאיזשהו חניון לילה, לא נותנים לנו. פתאום אנחנו שומעים זחלים של טנקים, כי אנחנו עומדים שם בשקט כבר, ועולים עלינו, בכוונה או לא בכוונה, אני לא יודע, ויש לנו איזה ירי מטווחים די קצרים על טנקים סוריים, ופוגעים מטווחים קצרים, והם ממשיכים לבעור כל הלילה, זה נתן לנו קצת תאורה היקפית, אולי בהמשך, שאם עוד מישהו יגיע, ואתה בדריכות כל הלילה. אם ישנו משהו בלילה, אני אישית, לא זוכר, לא בטוח. אחרי מה שעברנו באותו יום, לא בטוח שישנו. ואז אנחנו מגיעים אני גם לא בטוח שהדרגים נכנסו וחימשו אותנו באותו טקט, אני כבר לא זוכר. ואנחנו מגיעים ל-12 לחודש, שזה יום שישי, וזה יום מסובך מאוד מבחינת תנועה, יום מאוד מורכב. זה נסיעה מצומת מע"צ לצומת נסג' ואחר כך לתל קרין, שהיה לנו שם קרב בתל קרין, קרב קטן, ומשם לתל מרי ולאל חיבריה, ואחר כך אנחנו חוזרים לצומת נסג', מין הלוך וחזור כזה, שאנחנו למטה לא כל כך מבינים למה ומי, אבל זה בעצם כל חטיבה 9 נוסעת, ואז בקטע הזה של יום ב-12 אחר הצהריים, מגיע גוואלט. בקשר, דיווח היסטרי על כוח עיראקי גדול שעבר בתפר בין הכוחות שלנו, ונמצא בתנועה לעבר רמת הגולן, ואין מי שיעצור אותו.
אני זוכר את ההיסטריה בקשר, צעקות וזה, המח"ט עם ישראל, צריך להציל את עם ישראל. יש פה כוח עיראקי שחצה, זה מתקשר למה שאמרתי מקודם. אין מישהו מאחורה. זה אתה, או שהאויב מגיע לכנרת. אין מישהו מאחורה. ואז מתחילה ריצה מטורפת. אנחנו במסגרת שלי, אני ראיתי את רק חטיבה 9, או שאנחנו גדוד 278. הכל בקשר, לא ירדנו מהטנקים. חוזרים אחורה עד למרגלות תל שער, ויש איזו התארגנות, כנראה אוגדתית, התארגנות למערב, להקים מערב לכוח, אחר כך נודע לנו שזה עיראקי, לכוח העיראקי הזה שפרץ פנימה בתפר. וחטיבת 9 נמצאת למרגלות תל שער, רק אחר כך נודע לי שזה הכוח הבולם. מערב קלאסי, יש כוח בולם וכוח הולם. לא, 278 הכוח הבולם, והשרמנים יהיו כוח ההולם. בטקט שלנו, אני לא יודע אם זה היה אוגדתי, כן או לא, אני כבר לא זוכר. יכול להיות שכן. ואנחנו למרגלות תל שער, והכוח ההולם זה השרמנים. ואנחנו לפנות ערב מתייצבים שם למערב, ממש לפנות ערב, ובמערב קלאסי, שקט, מכבים מנועים, רשתות הקשר בשקט, ואז אנחנו ביום שישי, ב-12 לחודש, ובאופן מדהים קרה משהו, מה קורה לאנשים עייפים שלא ישנו כל כך הרבה זמן, שפתאום עושים להם מדוממים מנועים, ועושים שקט בקשר, מה קורה? כולם נרדמו. אבל כולם. ודעתי כל החטיבה, אם היה נכנס שם הכוח קומנדה, היה יכול לשחוט את כולנו. כולם נרדמו. בצריח. ולמרות שאני עם אוזני, על האוזניים יש לי את הכובע, אני לא מוריד את הכובע כדי לשמוע בדיוק מה אומרים, חס וחלילה שאני לא אפסיד שום דבר. ואז היה איזה טריגר שהעיר את כולם. אחד המת"קים שלי, יהודה, פתאום איזושהי סיבה מתעורר, ורואה איזה חייל למטה, והוא מטושטש כולו, ומרוב טשטוש הוא חושב שהחייל מדבר בבולגרית. הוא לא יודע בולגרית, אבל נראה לו שהוא מדבר בבולגרית. ואז הוא שואל את עצמו, מה בולגרי עושה פה? זה מה שיהודה מספר. ואז הוא מרוב טשטוש. ואז הוא צועק אליו לחייל משהו בעברית. ואז החייל הסורי או העיראקי, זה סורי כנראה, מבין שזה טנקים לא שלו, ואז הוא מרים את הקלצ'ניקוב שלו ומתחיל לירות על יהודה. ומיהודה מתעורר מהעילפון שלו, ותופס את המקלע מפקד ומתחיל לירות עליו. ואז הסורי מתחבא מאחורי איזה סלע, ואז יהודה מחליט, ויורה פגז מעיך על איפה שהוא מתחבא, לחסל אותו, ואז כל הגדוד התעורר, אולי כל החטיבה התעוררה, ובקשר, מה, מי, מה, למה יורים, כולם התעוררו. אז זה היה הקטע שאנחנו עומדים ומחכים, אבל זה עוד היה ב-12 בערב. ואז המערב נכנס לפעולה ביום ראשון לפנות בוקר, ביום שבת לפנות בוקר, ב-13 לחודש. אנחנו כבר ב-13 לחודש, ואז לפנות בוקר מגיעים העיראקים האלה, התמימים, שאולי כנראה לא ידעו לאן הם נוסעים. והם נוסעים שם באיזו שיירה די אדישה, ואנחנו כוח בולם, והשרמנים בתוך כוח הולם,
ולזכותם להגיד את העבודה היפה השרמנים עשו, M51, תותח 105, יש להם, אומנם אין להם חש מנהל, אבל יש להם פגז חלול מצוין, והם עשו שם עבודה נהדרת, הם באמת חבר'ה מבוגרים יותר, בעיקר גדוד 377, חבר'ה נהדרים, חטיבה 9, עשו עבודה מאוד יפה, אנחנו בלמנו כאילו את הכוח הראשוני, והם קדשו שם בהמשך. באמת... חטיבה 679 גם השתתפה. בהמשך, הם כנראה היו בטקט אחר, במקום אחר, כן. כן, נכון. בגלל זה אמרתי, בדיעבד, אחר כך נודע לי שזה היה כנראה אופרציה אוגדתית. והעיראקים היו סנטוריונים, שוטים. לא, סנטוריונים היו הירדנים. העיראקים היו בתים. וגם אותם פגשנו את הירדנים. אבל אני ברעיון. אז ואנחנו מגיעים לצהריים, ואנחנו מגיעים זה היה במערב, הסיפור עם המערב, הירי עליהם היה בבוקר, ואנחנו בצהריים, ואנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו מדברים על ה-13 כבר, ואנחנו ממשיכים הלאה, ויש לנו איזשהו טקט התקדמות, ואנחנו מגיעים עד לכפר לנסג', לצומת נסג' של הכפר הרוס, זה יהיה בערך האזור שנמשיך שם להילחם. ואנחנו נכנסים לחניון לילה, ואת הפלוגה שלי מכניסים ראשונים לחניון, המג"ד מכניס אותי ראשון לחניון לילה, ואנחנו עומדים שם, וכיוון שאנחנו נכנסים מדוממים מנועים, ופתאום אנחנו שומעים את הטנקים של סורים, עיראקים, לך תדע, אני כבר לא יודע של מי אלה, עולים עלינו, כבר היה חושך, אחד התותחנים מסתכל בפרי-טלסקופ, זה אחר כך הוא סיפר לנו, ואני רואה שאת כל הפרי-טלסקופ ממלא טנק, ואני כבר מרוב פחד ישר מה שהיה לי בקנה יריתי, והדלקנו שם את כמה טנקים. אני חושב באותו יום, באמת, לפי הסיפור של הגדוד, הורידו איזה 12 טנקים, מזל שנכנסנו ראשונים לחניון, אחרת היינו, שארית הגדוד הייתה נופלת שם לתוך איזה מערב, כי היה להם לכולם היה ראיית לילה, לנו לא היה. ואז כולם נכנסו לחניון לילה. חניון לילה הזה, פעם ראשונה, ראינו כוחות חי"ר שבאו לעזור לנו, והיה שם כוחות, נדמה לי, של סיירת מטכ"ל בלילה, שבאה לשמור עלינו בלילה. אז הם היו לנו על הטנקים ונתנו לנו קצת ביטחון, שאנחנו נוכל קצת לנמנם בלילה ולישון. האמת היא שגם הם פחדו להיות בחוץ לטנק, אז אמרתי להם, תיכנסו פנימה, תהיו עם הראש בפנים. אז כל טנק היה איזה חייל של סיירת מטכ"ל או צנחנים שהם היו שם לשמור עלינו בלילה. זו פעם ראשונה שראינו כוחות אחרים, נקרא לזה, בחניון לילה הזה. אז אנחנו סיימנו את 13 לחודש, אנחנו נמצאים ב-14, שזה יום ראשון, באור ראשון, אנחנו מתארגנים, ובמסגרת החטיבה, יש ארטילריה כל הזמן, כתל חרא צופה עלינו, שהוא נמצא מדרום, וממטירים עלינו אש כל הזמן. אתה לא יכול לצאת מהטנק. יש לך אש, עכשיו, רמת הגולן היא בזלת, והאש,
האש היא אכזרית. זאת אומרת, הארטילריה היא אכזרית ברמת הגולן, כי מצטרף לרסיסים, מצטרפים אבני בזלת שעפים. זה ארטילריה מאוד אכזרית ברמה. וכל הזמן אנחנו תחת אש אכזרית כזאת, אנחנו לא יוצאים מהטנק. ואנחנו מתארגנים לכיבוש תל אנטר ותל אלקה, שזה נמצא בהמשך לצומת נסאג', ואנחנו אמורים להיות בחיפוי מכיוון החזית של שני הטילים, 278, וכוח אחר, אני חושב שהשרמנים, או אני כבר לא יודע מי, יתקיפו בממד הצר מכיוון צפון, ואנחנו נהיה בחיפוי. ואנחנו מתחילים את החיפוי, ומתחילים להתקדם לכיוון הטילים, ויוסי כל הזמן מקדם את שתי הפלוגות, הפלוגה שלי, קלין, והפלוגה של המ"פ השני זה יעקב קליין. מקדם אותנו, אתה יודע, לאט לאט, עקב בצד אגודל, ואנחנו רק חיפוי לאלה שיבואו. והאלה שיבואו לא באים, מתעכבים, אני לא יודע למה, ולא יודע מאיזה סיבה. ואנחנו מגיעים לפלטו, וחשופים לגמרי לטילים, ויורים עלינו משם. ואני אומר ליוסי, אין לנו איפה להתחבא, אין לנו עמדות לירי, אנחנו חשופים לגמרי. אז אין טעם שאנחנו נעמוד. ויוסי רואה את המצב ומבין את זה ואומר, אוקיי, אז אנחנו נעשה את העבודה. ואז אנחנו מתקדמים לאט לאט עם חיפוי ועולים על טילי אנטר ואלקה, תוך כדי זה שיורים עלינו כל הזמן, ואנחנו יורים, אבל אין לנו איפה להתחבא, אנחנו בשטח, בפלטו ממש, ואנחנו עולים על תל אנטר ואנחנו כובשים את שני הטילים האלה, תל אנטר ותל אלקה, ונשארים שם עד הערב, ובערב החליף אותנו כוח אחר, ואנחנו חוזרים לכיוון צומת נסאג' לעמוד. שוב, כל הדרך אנחנו חשופים. ארטילריה, זה כאילו אנחנו כבר מתעלמים מזה, אנחנו חיים עם זה. אנחנו טנקים, אז אנחנו מתעלמים. עכשיו, הארטילריה האכזרית, תבין, כל זמן שזה פוגע בסביבה, אז אתה בסדר בתוך הטנק. אבל אם פוגע על הצריח 120 או ומעלה, אז אתה כבר לא בסדר. זה כבר לא בסדר. אבל אנחנו אומרים, מה הסיכוי שפגז ארטילריה יפגע בצריח? אז אנחנו ככה, אז אנחנו עם ראש, רק עם העיניים בחוץ, אבל זה פתוח. זאת אומרת, אתה לא סגור. אתה נהג מדפים סגורים, אתה נקשר גם כן כבר עם מדפים סגורים, אני עם מדפים פתוחים. מדף פתוח, אבל ראש עד העיניים. ואנחנו חוזרים לצומת נסאג', מתארגנים, ויש איזושהי הפוגה בארטילריה, זה משהו אחר הצהריים. אנחנו עומדים בפלוגה שלנו, הגדוד קצת מפוזר, בפיזור די גדול, ואז מגיע ג'יפ עם קצין סיור, ואומר, בוא, המג"ד רוצה לדבר איתכם, המ"פים. ואז אני נכנס לג'יפ ונוסע, ובפאתי הכפר נסאג' אני רואה את הזחלם פיקוד של הגדוד, למרות שהמג"ד נסע עם טנק אולי רוב הזמן. ועומדים שם שניים, המג"ד והמ"פ השני, ואני מתקרב, והוא מסתכל עליי ואומר, מי אתה? ואז שתבין, אנחנו לוחמי 4 ימים ביחד. כל הזמן באש ופקודות ובקשר בזה, 4 ימים, והוא שואל מי אתה. אני מגיע אליו, לא ראה אותי אף פעם. אני לא ראיתי אותו אף פעם. אני הבנתי שזה המג"ד, כי לשם הביא אותי הג'יפ.
וראיתי גם את הדרגות שלו, וראיתי שהשני רב סרן שהוא כנראה המ"פ השני, והוא לא מכיר אותי, לא ראה אותי. זה החבירה ברשת, 4 ימים, לוחמים יחד, הרבה אש, באמת, כמויות עצומות של אש, בלי סוף קשר, והוא לא יודע מי אני. אז זה המהות של החבירה ברשת. אולי עוד קטע, באחד הרעיונות של מוטקה בן פורת אחרי המלחמה, הוא סיפר, היו 2 נקודות שנתנו לנו יתרון גדול על האויב, הוא מדבר על האויב הסורי במקרה. אחת מהם זה העבודה הנהדרת של החימוש שלנו, שבלילה הצליח לתקן את הטנקים הפוגעים, ובבוקר הם חזרו לשירות. טנקים סוריים, טנק שנפגע, ירד מהסדק. והדבר השני, זה הגמישות בתפעול של אנשים. אתה יכול להעביר אנשים בקשר מכוח לכוח, והם ימשיכו להילחם כאילו זה הכוח המקורי שלהם. זה הגמישות. ואז הוא הביא את המעבר של הפלוגה שלי בקשר, הוא הביא את זה בתור דוגמה גם. שהנה יוסי אמיר קיבל פלוגה והמשיכו להילחם והכל דפק כמו שעון. הביא את הדוגמה הזאת. הוא אמר, זה היתרון שלנו. אנשים גם שנפגעו בטנקים, חזרו לתפקד ועלו על טנקים אחרים, החליפו טנקים. טנק סורי שנפגע, הטנק ירד מהסדק ואנשים ירדו מהסדק. זה היתרון הגדול שלנו. זה מה ששמעתי אותו מספר הלאה. אז זה היה הסיפור של יום ראשון, לפנות בוקר. בוא נעשה איזה הפסקה, אני אלך רגע. אפשר. אוקיי, אז אנחנו ב-15 לחודש, שזה יום שני. עוד סיפור אישי קטן באחת השהיות שלנו על תל אנטר. מגיעים איזה כמה אנשים, אני לא יודע למי הם שייכים, ומבקשים שאני אתן להם אדם, שמישהו שיעבור איתם על טנקים, היו שם שרמנים, על תל אנטר, היו כמה שרמנים באחת הלילות שאנחנו עזבנו, ושרמנים תפסו את התל, הייתה להם התקפה של קומנדו סורי, ודפקו להם כמה שרמנים, ונשארו על התל כמה שרמנים, והם ביקשו שאני אתן להם אדם שיסתובב איתם בין הטנקים, לראות אם נשארו שרידים של חיילים שנהרגו בטנקים. והחלטתי אני לא הולך לנדב אף אחד, אני הולך לבד. ואז גם כן, פעולה לא נעים, לקחתי את העוזי והלכנו ברגל שם עם האנשים שלהם, ועברנו טנק, ולא נעים מה שראינו בכמה מהטנקים, אבל זה גם חלק מהעבודה שצריך לעשות, ומהמשקעים שיושבים עליך. אז אנחנו חוזרים ל-15 לחודש, זה יום שני, ואנחנו משמשים עתודה לאיזה כוח אחר, וזה היום הראשון מאז תחילת המלחמה, שבו אנחנו לא ניהלנו אש. 15 לחודש, יום שני, היום הראשון שבו לא ניהלנו אש עם אויב. חוזר למונח המלחמה הטוטלית שלנו. בהמשך החליטו
איפשהו באוגדה שאנחנו תשושים מספיק, ו-16, 17, 18 לחודש לקחו אותנו אחורה להתארגנות באזור תל שער. גם בתוך המובלעת, אבל להתארגן. בוא, הגיע הזמן שתנוחו קצת. ולנוח זה אומר לתקן את הטנקים ולדבר עם החיילים וקצת לאכול וקצת לישון יותר טוב ולהתקלח. הביאו לנו מכלית עם כזה שאתה עומד למטה ואתה יכול להתקלח. והאמת היא, אתה חושב שנתנו לנו שם שקט? גם לא נתנו לנו שקט. ומפעם לפעם היו יורדות עלינו הפגזות, ששוב, היינו גלויים שם לעיני הקטקים שישבו בתל חרה. ואז שוב, סיפרתי כבר שהנהג טנק שלי היה כזה, א', באחת ההפגזות נפצע קשה אחד אנשי הפלוגה, נשאר פצוע קשה, נפגע בעמוד השדרה, אז כך שזה לא היה שקט, אבל אחת האנקדוטות גם שהנהג שלי, פרלמן, אותו פרלמן שהיה איתי, כולם הלכו להתרחץ וחזרו ועם מגבות והתארגנו, והוא עד שהוא זז ועד שהוא מתארגן, הוא היה בין האחרונים שהגיעו למכלית עם מגבת, ואז התחילה ההפגזה. לא הספיק להיכנס למים. ואז הוא רץ בחזרה עם מגבת סביב הגוף ונעליים לא סרוחות, וקופץ ראש לתוך תא הנהג ומקלל את הסורים האלה, למה הם לא נותנים לו מנוח. ואנחנו כולנו צחקנו כמה שאפשר לצחוק בסיטואציות האלה. אז זה היה המנוחה שלנו. אז היה לנו 3 ימי התארגנות, 16, 17, 18, ואז ב-19 לחודש, שזה יום שישי, עם אור ראשון, אנחנו מקבלים הוראה שאנחנו צריכים לחזור לטילים המפורסמים שלנו, תל אנטר לתל אלקה, הפעם לחזור לתל אנטר, להחליף כוח אחר, כנראה שרמנים שהיו שם. ואנחנו נוסעים, עולים על התל, מתארגנים, זה היה בבוקר די מוקדם, והאמת היא שלא ידענו שזה הולך להיות אחד הימים הכי קשים שלנו בקרבות במובלעת הסורית, ב-19 לחודש, יום שישי, ואנחנו עומדים שם, הגדוד שלנו, 278, על התל, ולא נשארו הרבה טנקים, באמת לא נשארו הרבה טנקים. אני כבר נשארתי באחת האופרציות וההפגזות הקשות, גם הקצין האחרון שלי נפגע, כך שנשארתי הקצין היחיד בפלוגה, זה אני נשארתי. ואז פתאום אנחנו עומדים על תל אנטר למעלה, גדוד, ואנחנו רואים המון טנקים, מעל 100. כולו הגדוד, אנחנו בסביבות כמה טנקים אנחנו בגדוד, אלוהים אדירים, פחות מ-20 טנקים. כל הגדוד, אולי 15, 16, אני לא יודע. ומסתערים עלינו אולי 100 טנקים מכיוון כפר שמס, טנקים ונגמשים וחיר שהולכים בין הטנקים, הולכים לרסק אותנו. ואתה רואה כמויות עצומות, זה עמק הבכה כזה שלנו, ואנחנו כולו גדוד מוקטן ולבד, עולים לעמדות אש, כי כשמתגיעים כבר לטווחים של אש, ואנחנו מתחילים לראות, ואני מסתכל ימינה ושמאלה, ואנשים פוחדים לעלות לעמדות אש. בשתי הפלוגות.
ואני מסתכל למעלה, אני רואה בעמדות אש את השני מ"פים, ואולי בכל פלוגה עוד טנק אחד או שניים, אולי גם המג"ד, אני לא זוכר, וזהו, וכולם עומדים מאחור. צד אחד מתקדמים, לעומתנו, כל הדבר הנורא הזה של 100 טנקים ונגמ"שים וחי"ר, ויורים עלינו, וטילים, ולך תדע מה. ומצד שני מאחור אתה שומע תירוצים. לא נעים לספר, אבל זה כבר, אנשים היו מאוד מאוד שחוקים. נגמרה לי התחמושת, יש לי תקלה טכנית, יש לי פצוע, כל מיני סיפורים. וזה גורם לנו לעמוד בעמדות אש, לראות כמו משוגעים, ולא להחליף עמדות ירי. עכשיו, מי שטנקיסט מבין מה המשמעות, לא להחליף עמדות ירי, זה שמתווכים אותך. אתה נשאר באותה עמדה, אם אתה תרד, פתאום חצי מהכוח ירד. והמג"ד צועק, ואני צועק, עובר לעלות לעמדות, ואני מתחיל לצעוק לאנשים, ואנשים אומרים פצועים, וקשה, ותירוצים, והחוסר, זה שלא החלפנו עמדות, ועמדנו די קרובים אפילו אחד לשני. 100 מטר משמאלי עמד הטנק של המ"פ השני, יעקב קליין. גם ירה כמו מטורף, ובאיזשהו שלב חטף פגיעה ישירה ונהרג. ממש מול העיניים שלי, 100 מטר משמאלי. לא החלפנו עמדות, וזה אסור היה לעשות את זה, אבל לא יכולנו להחליף עמדות. ואז אני מתחיל לעבור טנק מהפלוגה שלי, ואומר להם, אפילו אם יש לך פצוע קל, לא משנה, אתה חייב לעלות לעמדה, אחד. ולאט לאט הצלחתי לעלות אותם לעמדות למעלה, והתחלנו כולנו לראות בשתי הפלוגות כמה שנשארו טנקים, ואנחנו מתחילים להדליק טנקים למטה. היה לי תותחן טוב כבר, כשנכנסתי לפני הכניסה למובלעת, החלפתי תותחן, היה לי תותחן טוב, בחור שרק עכשיו השתחרר, תותחן מעולה, ובאמת עשה עבודה נהדרת, והתחלנו להדליק טנקים סוריים. הלחץ, אתה נמצא בלחץ עצום, שאתה רואה כמות כזאת של טנקים עולה עליך, ואתה בלחץ עצום, ואתה אומר, זה לא מספיק, אנחנו לא נצליח להחזיק מעמד, ישטפו אותנו ויגמרו אותנו. אבל אין ברירה, אתה עומד, אתה לא בורח. ובאמת היה קרב קשה, ואתה מדליק טנקים ומדליק ופוגע, ובאיזשהו שלב אפילו הורע המצב, אתה רואה שחלק מהיחידות שעלו מולך ממול, מתחילות לעלות, עושות איגוף ומתחילות לעלות מהצד, אבל אין לנו מספיק כוחות בשביל לשמור על הצד שלנו, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. כנראה ברגע האחרון המח"ט הצליח להשיג עוד כוח, נדמה לי זה היה כוח של גלבי, והוא בא ונתן לנו גיבוי לגבי אלה שעלו מהצד, וזה עזר לנו. ואנחנו המשכנו, ובסוף עצרנו אותם. אלוהים יודע איך. הקמב"ץ של הגדוד 278 באיזשהו שלב הגדיר את הקרב הזה, והוא אמר, אנחנו שרדנו על הקסקס שם. במונחים של החבר'ה הצעירים. לא יודע איך שרדנו על הקסקס, בקושי הצלחנו לעצור אותם. וזה היה קרב של באמת, שנמשך אולי 2-3, וזה היה באמת אחד הקרבות הקשים שלנו, ומפחיד במובלעת הסורית. זה היה הקרב האחרון, קרב הטנקים האחרון שלנו. הטנקים שלנו אגב היו מחוררים, הכל היה מחורר. כל מה שהיה פח, כל תאי זיווד, הכל היה מחורר. יום אחד יותר מאוחר, לא הגעתי אף פעם לציוד האישי שלי, הוצאתי את התרמיל,
והתרמיל שלי היה מחורר, והכל בפנים היה מלא רסיסים, כי הוא היה בתא זיווד למעלה. והגדוד שהה עדיין באותו מקום, זה היה הקרב האחרון, עד להפסקת האש, ואנחנו אחר כך עברנו לחרפה, שם תפסנו את הקו, עד שהיה איזשהו הסדר, ואז שעזבנו את המובלעת, הפלוגה שלי חזרה לגדוד המקורי, ל-39, וב-39 עבר ת"פ חטיבה 179 של רן שריג, והתיישבנו בחושניה. אנחנו, במי שמכיר את חושניה היום, יש שם בניין אחד שעומד, קראנו לזה הווילה, והפלוגה שלי ישבה שם בווילה הזאת עד השחרור. והשחרור היה במאי 74. היינו כמה חודשים זה? לא יודע אפילו לספור, 7 חודשים. היינו מגויסים. מהמלחמה עד מאי 74 היינו מגויסים. שחררו אותנו יום אחד, ואז קראו לנו מיד בחזרה בצו 8, וקיצור היינו עד מאי 74 מגויסים, וישבנו שם בחושניה עד השחרור. והפלוגה שלנו בגדול הייתה, שהגענו לשם, הייתה פלוגה מרוסקת, לא היה לי אף קצין. כל האנשים עברו באמת מלחמה קשה, שפופים, והיה צריך לבנות את הכל מחדש, לאט לאט, הייתה עבודה מאוד קשה. באמת סיפור די קשה, לבנות פלוגה מההתחלה, לקבל חיילים חדשים, לרענן אותם. היה סיפור לבנות את הכל לאט לאט, ושם ישבנו עד השחרור, וזה הסיפור שלנו, של פלוגת קלין מהזווית הצרה שלי, פלוגת קלין, פלוגת טנקים ממלחמת יום הכיפורים. תודה רבה. כן. מה אתה זוכר מפעם ראשונה שיצאת הביתה? אם היה לך איזו חוויה מיוחדת. לפגוש את החברה שלי כמובן. יצאתי פעם אחת לחתונה של בחר, ואז היינו בחתונה כמובן לא במדים, ללבוש בגדים אזרחיים, ושמחה גדולה, וגם כן הלכתי עם שלומית לחתונה, ולראות את החיים הנורמליים. ולהרגיע, ההורים, האמת היא שההורים, רק כתבנו מכתבים, ולא היה כל כך טלפון, גם להורים שלי, לא זוכר, לא היה להם טלפון נדמה לי אז, עדיין. הורים שעברו, אתה יודע, פליטי שואה, אולי הם לא כל כך ידעו בדיוק מה, הם ידעו שיש מלחמה, אולי הם לא כל כך ידעו מה קורה שם, עוד לא הייתה טלוויזיה, היה רדיו, וברדיו לא כל כך סיפרו את הפרטים הקשים, אבל כן, היה צריך להרגיע אותם, אבל כמובן שהם דאגו, אני יודע, היה צריך להרגיע אותם, אבל לחזור שפתאום אתה רואה את החיים הנורמליים ואתה בא משם מהתופת, אז זה היה משונה. אבל שם התחילה השתיקה. שבאתי לשם ופגשתי עוד חברים שלא היו בשריון. לא כל כך יכולתי לספר להם מה ראיתי ומה חוויתי. שם התחילה השתיקה הגדולה, מבחינתי זה 40 שנה. רק אנקדוטה, המ"פ השני של הפלוגה, אפרופו השתיקה, המ"פ השני סלע, היה איתי בטכניון,
הייתי במילואים כל הזמן, ולא דיברנו על המלחמה. ודיברנו, בנינו משפחות, הייתי איתו גם בטכניון, דיברנו על הדברים העכשוויים ואיפה אנחנו גרים ועל הילדים ועל הכל, רק לא דיברנו על המלחמה. ואז 4 שנים שאחרי המלחמה אני טוב, סלע, למה לא דיברנו? לא דיברנו הרי, אף פעם. ואז הוא מסתכל עליי ואומר לי, אני לא יודע. הוא אומר לי, אני לא יודע, לא דיברנו, לא יודע. זה בערך היה, לא דיברנו. השתיקה. איך אתה חושב השפיע המלחמה על המשך החיים שלך? תראה, אני לא הכרתי את המושג של הלם קרב. ההתעלמות הייתה אולי התרופה הכי טובה. אם זה השפיע עליי, זה להתחתן מה שיותר מהר ולהקים משפחה. אני באמת התחתנתי ב-74, באוגוסט 74 התחתנתי עם שלומית. ולהקים משפחה מה שיותר מהר, ולסיים את הלימודים מה שיותר מהר, להיכנס למסלול של חיים כמו שהכרנו אותם לפני המלחמה, מה שיותר מהר. לא הכרנו את הסיפור של הלם קרב, ולא דיברנו על זה. ואולי ההתעלמות הייתה הדבר הכי פשוט. זה החזרה לחיים נורמליים. המשכת לשרת במילואים? כן, אני סיימתי את הלימודים. כמו שאמרתי, בחופשים, בין לבין גם המשכתי לעבוד באל על בתור מאבטח, והמשכתי איזושהי תקופה בתור מ"פ, ואז זה היה מספיק, ועברתי לדברים אחרים. עזבתי את הטנקים, ואז הקימו מה שנקרא יחידות שליטה באגדי התחזוקה, הקימו יחידות שליטה. זה היה מין גופי סיור כאלה. אז אמרתי, וואלה, נחמד לי, אז אני הלכתי להיות ביחידות שליטה, איזשהו מפקד יחידת שליטה כזאת, והייתי שם איזושהי תקופה, זהו, לא חשבתי, לא היה לי בראש, היה לי בראש הקריירה שלי בתור מהנדס, עבדתי בתעשייה האווירית, ואחר כך בתדירן, ואחר כך גלשתי לנושאים של ניהול מידע הנדסי, מחשבים. אז היה לי בראש הקריירה, לא רציתי, באיזשהו שלב לחצו עליי ללכת לקורס מג"דים. אמרתי, לא, זה לא רוצה, זהו. ולא המשכתי הלאה. אבל זהו, אבל שירתנו די הרבה במילואים. אני התנדבתי, הייתי מנודב והתנדבתי למילואים. אני חושב ששירתי עד גיל 52 במילואים, וקראו לנו כל הזמן, וזה, למרות שזה כבר לא היה טנקים, אבל זה לא משנה, זה היה נחמד מאוד. תרגילים וכל מיני דברים, אבל היינו עסוקים בחיי היום. עוד משהו? לא, רק אני רוצה להנחיל את זה לכל מי שמעוניין להקשיב למיוחדות של המלחמה. זו מלחמה טוטלית שאולי רק מלחמת השחרור הייתה דומה לה. זה באמת משהו אחר, שונה מהדברים האחרים, ואני רוצה שיכירו בחלקם של אנשי המילואים, לפחות בחלקם בדרום הרמה, רמת הגולן, על חלקנו במלחמה הטוטלית הזאת. זהו. אני מודה לך, דוד. אני חושב שהערת מבחינת דגש ותמונה של כוח שלא כל כך הופיע בתקשורת. לגמרי לא הופיע. לגמרי לא הופיע. לא יודעים אפילו מה את חלקם של המילואים בדרום רמת הגולן. מה עשינו? לא יודעים. אז תודה רבה. אוקיי, תודה. אני סוגר. אוקיי.